אני שמח לבוא לכאן, לצפת, פעם ראשונה שאני זוכה להגיע לתת כאן דרשה אי פעם. אחרי 24 שנים של דרשות, אלפי דרשות, זכיתי גם לכאן להגיע. והגענו לכאן קצת מוקדם, רצינו ללכת קצת לקברות הצדיקים הגדולים, הקבורים פה, וזכיתי להתפלל קצת בקבר של הרדב"ז, של הארי, הרמ"ק, כולם שם אחד ליד השני. ונזכרתי בסיפור מזעזע, שפעם אחת הרדב"ז היה כאן פה, הרי זה מדובר כאן זה מאות שנים, כן? וירד בצפת שלג כבד, והיה מאוד קשה באותו יום לארגן מניין, מאוד מאוד קשה. והוא הגיע בכל זאת לבית הכנסת בתנאים קשים, ונכנסו כמה אנשים וראו שהוא עומד ובוכה בתפילת מנחה. הוא עומד בדוכן, במקום שלו, בעמדת הרב, ובוכה. אמר לו אחד התלמידים שם, מה קרה כבוד הרב בוכה? הוא אמר לו, נזכרתי לאבא שלי שהיינו עניים מאוד כשהייתי ילד פה בצפת, והמורה אמר לאבא שלי, הבן שלך זה לא תלמיד רגיל, זה תלמיד מיוחד, חבל שישאר בישיבה רגילה, תשלח אותו למלמד פרטי, הוא יתקדם פי כמה וכמה יותר מהר. ואבא שלי אמר, אבל אין לי כסף לשלם למלמד פרטי. אבל אם אתה אומר שזה מה שצריך, השם יעזור, אני אמצא את הכסף. והוא אומר, היה לנו תנור לבנים בסלון, שהיו מחממים את הבית, זורקים עצים, והיה כאן כפור, שלג כבד, עם רוחות על ההר, והיה מחסור בתנורים. היו מביאים את התנורים האלה מאיטליה, למאות שנים, תראו מה זה, עולם כמנהגו נוהג. והיה מחסור בלבנים, ואי אפשר היה להשיג. והיה עשיר אחד בעיירה, שהבן שלו התחתן, ולא היה תנור. אז אבא שלי הציע לפרק את התנור, איך שלנו עם הלבנים, ולמכור את זה לעשיר, למכור את זה לעשיר. ואבא שלי פירק את התנור ומכר את זה לעשיר, ובכסף הזה הלכתי לתלמוד תורה וגדלתי בתורה. והיום בגלל השלג היה לי מחשבה אולי לא ללכת למניין, אולי קשה, אני כבר לא צעיר, אני אתפלל לבד בבית. ואז נזכרתי איך במשך שנים האחים והאחיות שלי וההורים שלי רעדו בבית כל השנה בחורף, כל שנה רעדו בשביל שאני אלך לתלמוד תורה עם מורה מלמד ויגדל בתורה. ואז עכשיו אני נזכר בזה, מה אבא שלי הקריב כדי שאני אהיה תלמיד חכם וילמד תורה, והיום חשבתי לא לבוא למניין. ברוך השם התגברתי על היצר הרע, והוא היה בוכה. למה? הוא פתאום הבין כמה הקריבו בשביל שיהיה תלמיד חכם. זו הבעיה של עם ישראל. רובנו לא מבינים מה השם עשה, איזה עולמות הוא הפך, כדי לתת לנו את התורה, להוציא אותנו ממצרים, הכל לפנים משורת הדין, הכל בזכות אברהם, יצחק ויעקב. מפורש כתוב שאם זה היה רק תלוי בנו, לא היה לנו זכות קיום בכלל. רק בגלל שנשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, שלא אחליף את זרם באומה אחרת, שהוציא אותם ממצרים ואתן להם את התורה ואביא אותם לארץ הקודש ונבנה את בית הבחירה. הכל אברהם, יצחק ויעקב. זה מה שאומרים בתפילות כל הזמן, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. בלי להם מה יש לדבר בכלל.
קבל אותי לפגישה, אני בן של ראש העיר. אוקיי, תכניסו אותו. אני בן של הרב הראשי, תכניסו אותו. אני בן של ראש הממשלה, תכניסו אותו. אני סתם ירקן בשוק, סנדלה, מיד, מצטערים, אין זמן. איך אנחנו נכנסים בתפילה? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, זהו. בלי זה אין מה לדבר בכלל. יש פסוק בספר ירמיה ב', ירמיה ב', פסוק י"ט. תעשריך רעתך ומשובותיך תוכיחוך. ודאי רואי כי רב אמר עוזבך את השם. נשמע כמו סינית. בואו רגע ננסה להבין מה כתוב כאן. עוד פעם. תעשריך רעתך ומשובותיך תוכיחוך. ודאי וראי כי רב אמר עוזבך את השם. ולא פחדתי אלייך נאום השם אלוקים צבאות. מי הבין את הפסוק הזה? מה אומר? מה אומר פה הנביא? מה אומר הנביא? מה זה תייסריך רעתך? מה זה לייסר? מייסרים ילד, מוסר? מה זה לייסר? לענות אותו? ייסורים? מה? למה קוראים לזה ייסורים ביהוד? כי זה מכניס את האדם לדרך הישר. לתת מוסר, זה בא ממוסר. מוסר, מה זה מוסר? זה מעלה את האדם על הדרך הנכונה. הוא מתחיל לסטות, נותנים לו סטירה שתיים, דוחפים אותו חזרה למסלול. אחד הדברים שהכי הרבה מעלה את האדם חזרה לדרך, זה איסורים. אתמול דיברתי במרכז, ובא לשם איזה בחור, איך שעוד לא יצאתי מהאוטו. בגילי, אומר לי, זוכר אותי? לא, לא זוכרתי אותו. אומר לי, מה, אתה לא זוכר? זה נתן לי, אמר לי שאתה פה, גם את השם ההוא לא זכרתי. הוא אמר שאתה תהיה פה וזה. התחיל לדבר, פתאום, איך אומרים מארץ, נפל לי הסימון. זה היה חבר שלי מהכיתה, ואורת רמת גן למדנו. לפני 30 שנה. הוא זכר הכל, זה לא יאומן. אני לא זכרתי כלום, אפילו לא זכרתי מי הוא. תוך כדי השיחה נזכרתי. אבל הוא זכר שיחות שהיה בינינו, היה מצטט לי שיחות. ואז הוא אמר לי משפט כזה. הוא אומר לי, תן לי ברכה לבן שלי. אני שאלתי, מה הוא צריך? אומר, הבן שלי נולד עם בעיה במוח, חתכו לו רבע מהמוח, לא עלינו. לא מתפקד, משותק, חסר תפקוד. ואז הוא אמר עוד משפט. אומר, אני הייתי תלמיד ישיבה. עד גיל, לא זוכר איזה גיל, 20 ומשהו, אחרי הבית ספר, חזר בתשובה, היה תלמיד ישיבה כמה שנים, וחזר להיות חילוני. אחר כך נולד לו הילד הזה, ועד היום הוא סובל מסכן. מי יודע, מי יודע, אנחנו כמובן לא יודעים דעת עליון, אנחנו לא יודעים על מה אנחנו נענשים, כנראה גם לעולם לא נדע. כל מה שאנחנו יכולים זה לשער, לא תמיד גם נהיה צודקים, אבל דבר אחד זה ודאי, אין איסורים ולא חטא, גמרא אומרת בכמה מקומות. אם באים עליך איסורים, משהו עשית. ואם פשפשת במעשיך ולא מצאת, תתלה בביטול תורה. זה לבד מספיק, קבל את כל האיסורים שבעולם. ואם אתה לא מבטל תורה, אם אתה הרב עובדיה או הרב אלישיב, אז אין במה לתלות. תתלה בגלגול הקודם. זאת אומרת, משהו היה. שום דבר לא נופל עליך, זה לא איזה רולטה שהשם מגלגל. סובב, עכשיו נפל המספר שלך ומנחיתים עליך סתירות. אין כזה דבר. וזה תדעו לכם, אני מניסיון אומר לכם, זה עיקר הכפירה של רוב היהודים בעולם. יש הרבה אנשים אומרים, אני אתאיסט,
אבל הם אף פעם לא התכוונו לזה לרגע. הם יודעים, יש לעולם בורא, שמקבלים זימון למס הכנסה, הם מדברים איתו אפילו. או לא, או לא, מה, תעשה לי את זה, בבקשה, אני מתחנן. או שהם חולים, בבתי חולים כולם דתיים. לא מאמינים, לכו לביקור שם. בטיפול נמרץ, במחלקה לסרטן, תראו מה הולך שם. רק יראו אותך עם כובע שחור וזקן, כבוד הרב, כבוד הרב, 50 איש רצים אליך. אבא שלי פה, אמא שלי פה, דודה שלי פה, וברכה, תן הבן שלי פה. האתאיסטים הכי גדולים, הגילים פה, קעקועים בפרצוף, זנף סוס, כבוד הרב, תופס לך את היד, גויים, בניו יורק, תופסים אותי, פעם הלכתי. אחי שבר את היד שלו, היינו צריכים ללכת לטיפול נמרץ, לקח כמה שעות, והיינו, היה מין כזה מקום ארעי כזה, לפני שנכנסים לרופא. היה שם כזה חדרים עם כזה וילון. פתאום בא איזה אחד גוי, אומר, בוא, בוא, תן ברכה לאבא שלי. אבא שלו היה איזה זקן, ככה, שוכב במיטה, חובר למכשירים. אני אומר, בבית חולים, בבית חולים כולם פתאום נהיו דתיים, גם אלה שנתנו שנים נאומים, אני אתאיסט. אז השטויות, אלה שאומרים אני אתאיסט, כי כולם יודעים, לעולם הזה יש בורא, זה ברור ופשוט. מי שחושב שמשהו נברא לבד, צריכים לאשפז אותו באברבנל דחוף. כי מי שיגיד שהמצלמה ניתן לבד, הוא משוגע. מי שיגיד ששעון נהיה מפיצוץ, הוא משוגע. אין מילה אחרת. חד משמעית, לא שפוי, שוטה. אתה רוצה שהבת שלך תתחתן עם אחד כזה? כל אלה שאומרים, אני אתאיסטי, אני. אם היא תביא חבר לבית של אבא שלה, חילוני, ואבא יתחיל לדבר איתו, שלום, נעים מאוד, מה מעשיך? יגיד לו, בואי נה, תשמע, אדוני, עכשיו הלכתי ברחוב, היה פה איזה פיצוץ, עפו כל מיני חלקים, תראה איזה שעון יפה, יצא. איך הוא זז, איך הוא מרובה, סימטרי, הכפתור נכנס. מה אבא היה אומר? אומר לבת שלו, אפשר רגע לדבר איתך בצד? שלא ישים לנו פצצה פה. מי יודע כבר מה אפשר לצפות ממשוגע כזה, נכון? ובפועל האבא, הפרופסור, המכובד, יותר גרוע ממנו. כי הוא מדבר על שעון, והאבא הזה מלמד באוניברסיטה שכל העולם נהיה ככה. אז האבא יקרא למשטרה, יש פה איזה משוגע, תבואו מהר, והאבא פי אלף יותר משוגע. אז איך זה? פשוט מאוד, האבא לא מאמין, סתם שקרן. אף אחד מהם לא מאמין. לא זה מאמין שהשעון נהיה לבד, וזה לא מאמין שהעולם נהיה לבד. סתם, והלכו אחרי ההבל והיבל. אבל מה באמת עיקר הכפירה? שאנשים מתעצבנים, שמתי לב לזה מאוד, שרבנים אומרים שנענשנו משמיים על כל מיני דברים שקורים לנו, מתעצבנים. מי שמך לדבר בשם השם? מה אתה יודע דעת עליון? מה אתה בלעם? חוצפה, חצוף, אני כבר לא מדבר על הקללות שמקללים, אז אני לא מתייחס אפילו. הכי הרבה מעצבן אותם, שזה מוכיח ברבים, אומר רבותיי, נענשנו, צריכים לפשפש ומעשינו, למה השם עשה לנו ככה? מתעצבנים. למה? הם בעצמם חילונים. נכון שיש להם זקן וכיפה, אבל באידיאולוגיה שלהם הם 100% חילונים. כמו שחילונים מתעצבן, שאומרים לו נענשך משמיים על זה שאתה מחלל שבת, מאוד מתעצבן. בודדים, בודדים הם אלה שמקבלים מוסר, אומרים כבוד הרב, אתה צודק, הייתי חרדי, הייתי בישיבה, עזבתי את התורה, קיבלתי מה שמגיע לי. לא, כמה כאלה מאוד יש? כמה? על 100 יש 1-2 שיגידו, השם נתן לי מה שמגיע לי. רוב האנשים מאשימים את כל העולם. את מי אדם האשים? את חווה. את מי האשימה? את הנחש. קורא כאן לחפש את מילה השם. כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אמר לנו נעשה ונשמע, ואחרי רגע פישלנו. לא עברו כמה דקות, כבר פישלנו. מעמד כזה שהגיע כל אחד למדרגה יותר גבוהה מיחזקאל בן בוזי, אחד מבחירי הנביאים, שהחיה את המתים, שבט אפרים,
יחזקאל בן בוזי החיה אותם אחרי 800 שנה שהעצמות שלהם שכבו בשמש מיובשות, כמו אפגן כבר היו. הוא הקים אותם לחיים והכניס בהם נשמות, שברוך הוא אמר לו, דבר, דבר, חזרו לעצמות היבשות. אז יחזקאל בן בוזי הוא אחד מבחירי הנביאים. וכתוב, ראתה שפחה בים, מה שלא ראה אפילו יחזקאל בן בוזי, זאת אומרת, אישה הכי פשוטה, לא איזה תלמידה חכמה או משהו, כבר הגיע למדרגת נבואה יותר מיחזקאל. אז כולם אמרו, נעשה ונשמע, והם כולם במדרגת נביאים, ואחרי רגע פישלו. התחרטו. וקפה עליהם הר כגיגית. כפייה. איך החילונים אומרים? כפייה דתית. לא אוהבים כפייה. היום עובד משהו בכפייה היום. אתם מכירים ילד שאפשר ללמד אותו ולהכריח אותו ללמוד בכפייה? מה אתם אומרים? אפשר כזה דבר? לא היום. כבר נגמרו הימים האלה. פעם הלכתי לאיזו דרשה בברוקלין, לפני 20 שנה, אולי קצת יותר אפילו. אז עוד היה לי קופסה כזאת, לא היה לי מחשב של ההוכחות, וזה היה לי קופסה עם שקופיות ידניות. אז אני מדבר, וכולם שם חילונים, והיה שם איזה תימני אחד, אגוז, איך אומרים? קשה שבקשים. צורק, כועס, מרירות יש לו נגד הדת. צעקות, ויכוחים, שזה סיוט. אחר שעתיים מלחמת עולם איתו. אני אז לא היה לי רבע מהניסיון שיש לי היום, זה היה לפני 20 שנה. היום אני מריח את האנשים תוך 10 שניות. איך שהוא מתחיל לדבר, אני רואה מה מניע אותו. אבל אז עוד לא היה לי את המתנה הזאת, כצעיר. אז הייתי מתייחס למה שאומרים, לא למה שחושבים. כי הרי כל ההתנהלות של האנשים זה לא מה שהם אומרים, זה מה שבא מהתת מודע. אני אתן לכם דוגמה. אחד בא לרב שח, אומר לו, כבוד הרב, מלמד שהיה אצלי בישיבה, עזב ופתח תלמוד תורה. איך הוא עושה לי כזה דבר? הוא פוגע לי בתלמוד תורה. עכשיו בכלל הוא הלך רחוק, הוא לא היה מעבר לכביש. לברק, מקום אחר. מה הבעיה? עד רבה, יגדיל תורה ויעדיר, לא? מה כואב לו? בסדר, שישתך תלמוד תורה, מה? עד רבה, כמה שיותר. אבל הוא בוכה, הוא עשה לי כזה דבר, הוא תקע לי סכין בגב, כל דבר, ידבר איתו, אולי צריך לאיים עליו, שיסגור. אני מוכן לקחת אותו חזרה. הרב שח היה לו במזנון, שם איפה ששם את הכסף, פתח, הוציא חבילה של מזומנים, אמר לו, השם יעזור לך, תצליח, תלמוד תורה יתחזק, נסע לשלום. הוא חטף את הכסף, חיוך ענק היה לו על הפנים והלך. עכשיו הוא בכלל בא, הוא פתח תלמוד תורה, עזב אותי, חלק מהתלמידים הלכו איתו, זה הלך, הביא לו כסף, שלח אותו מחייך מפה ועד. אז שואל אותו, שחייק, העוזר שלו, היה לו עוזר ספרדי, שחייק, חסק, שחייק, עיראקי. הוא היה השמה שלו כל השנים. אמרנו כבר לרב, מה הפשט? מה שמיטה לאן עושים להם, מה שייך פה? אומר לו, חוכמה בחיים היא לדעת מה באמת מציק לאדם שבוכה לך. לא מה הוא אומר. ההוא החשבון שלו עכשיו, המלמד הזה הלך פתח ישיבה, חצי מהתרומות שנותנים לי, תנו לו. אמרנו, כך בוכתה, 10,000 דולר תהיה בריא. או אחד בא לרב יואל מסתמר, אומר לו, כבוד הרב, אני מחתן בת ואני לא מצליח לאסוף כלום. אומר לו, כמה אתה צריך? אומר לו, 10,000 דולר. אומר לו, אני אשתדל מאוד לעזור לך, יש לי כמעט את כל הסכום, לא את כולו, כמעט את מה שנשאר תאסוף בעזרת השם. הוא לא האמין למשמע אוזניו, מה כמעט את כל הסכום? ציפה ל-1,000 דולר, 500 דולר. הלך, הביא לו 9,990 דולר. 10 דולר היה חסר. אומר לו, אני מצטער, ניקיתי את הכספת. נשאר עוד 10 דולר, בעזרת השם עוד היום תאסוף את זה. הוא חטף, נשק לו את היד, תודה, כבוד הרב, זה הגזור. רץ. אז שאל אותו השמש, כבוד הרב, יש בכספת מיליונים. יש בוכות של כסף.
למה אמרת לו שזה כל מה שהיה? אומר לו, אם אני הייתי מביא לו את כל ה-$10,000, שלושה חודשים הוא לא היה ישן מרוב צער. למה? היה אומר, איזה טמבל אני, למה רק ביקשתי 10,000? הייתי אומר 40,000, גם הייתי קונה להם דירה, באיזה קלות הוא נתן לי. אז הייתי חייב להגיד לו, ניקית אותי, חנקת אותי, הפרוטה האחרונה שלי נתתי לך. הוא יגיד, איזה גאון אני, טוב שלא ביקשתי 7, הייתי מפסיד 3. אתם מבינים איך המוח של האדם חושב? פעם אמר לי תלמיד חכם, שעוד לא ראיתי דוגמתו בכל העולם, בכל העולם, מאף בחינה, אהבת תורה ושקדן כזה לא מצאתי באף מקום, וגאון כזה ומביא. הוא סיפר פעם שהוא הלך עכשיו תבינו, אם דובר בכזה צדיק גאון, תלמיד חכם, מוסר נפשו על התורה, תאר לך על אחרים, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר פי מיליון. הוא אמר, הלך לתלמיד שלו שהתחתן, היה 7 ברכות, ביקשו שיבוא לכמה דקות, ייתן דרשה, שכונה, ירושלים. אז הוא אומר, נכנסתי לשם, אומר לי החתן, כבוד הרב, כל הוויסקי והקוניאק והיינות והערק, כל מה שישאר אני ארוז לך בקופסה ונביא לך את זה הביתה, שיהיה לך לכל להמשך. הרבה בקבוקים שם היה וויסקי וזה וכל מיני ינות. אז הוא אומר, מהרגע שהוא אמר לי את זה, כל בן אדם שמזג לעצמו כוסית וויסקי, זה כאילו הכניס לי סכין בלב. מה, אתה שותה על חשבוני? חצוף, כמה כוסיות, לא מספיק אחד. אתם מבינים איך המוח של האדם עובד? פסיכולוגיה, צריך להאמין לעומק את הפסיכולוגיה. אז התימני הזה מאוד היה מריר, אז אני לא ידעתי למה הוא כל כך שונא את הדת. אחרי זה, לא יודע, קרוב לשעה ויכוח, פתאום הוא אומר לי, אתה רוצה לראות איך אני הייתי? אמרתי לו, מה? שלפת ארנק, הוציא תמונת פספורט שחור לבן, בא מגיש לי, הנה, תראה איך אני הייתי, שחקן, פירות של תימנים, כובע שחור, חרדי לחלוטין, ג'קט. אמרתי לו, אז מה קרה? אומר לי, אבא שלי השם ישניא עליי את הדת. אמרתי לו, למה? אומר לי, היה מכריח אותי ללמוד בכוח, עם מכות, איומים. אז אני אמרתי לו, אבל זה לא הדרך, זה לא אומר שזה מה שכתוב בתורה, זה לא האמת, אז למה אתה עכשיו עוזב את האמת בגלל שמישהו אחר עשה עבירה? אומר לי, כן, בוא אני אספר לך מה הוא היה עושה לי. בשבת הילדים היו משחקים בשכונה אחרי התפילה, אחרי הסעודה, והוא היה מושיב אותי בסלון עם גמרא פתוחה, והוא היה מנמנם ככה על הקורסה, וכל רגע פותח את העיניים, בודק אם אני לומד. אז הוא היה רואה שאני מסתכל מהחלון, הוא ככה רוצה לראות מה החבר'ה עושים בחוץ. הוא היה מזהיר אותי, היה מתעצבן, הלך, הביא אבן כזאת גדולה, שם לי אותה ככה איפה שהסנטר, עם תחבושת, שם לי מסביב לראש ככה, וזה אבן מאוד כבדה. ואז הראש שלי היה נופל, לא הייתי יכול להרים את הראש מהכובד של האבן. ככה שעות הייתי יושב עם הפרצוף בגמרא, אבל לא הייתי יכול ללמוד. אבל הוא ככה אמר לי, אתה לא תלמד, תשב ככה בכל מקרה. נו, מה, לא פלא שהוא כל כך שונא את הדת. האמת, האדם הוא טיפש, כי הרגע שלו תמיד כמעט מתגבר על השכל. למשל, התימני הזה, הוא היה צריך להיות עוד יותר חרדי, כי הנה אבא שלי דתי אבל טיפש, אני אהיה דתי לא טיפש, ללמד מהשטויות שהוא היה עושה, מה לא לעשות. כי אם הוא מצייר את הקדוש ברוך הוא, אז אני אלמד איך להיות אבא טוב שלא יצייר את הקדוש ברוך הוא. ככה זה באמת צריך להיות, נכון או לא? אבל זה תמיד הולך הפוך. איזה רבי, או איזה מלמד, או איזה אבא אכזר שהיה לו, והוא הולך ופורק עול.
אז אני פעם אמרתי לך, לא מספיק אחד צייר את הקדוש ברוך הוא, גם אתה הולך מוסיף אבון על פשע. עכשיו נהיה שניים. למה לא אתה צמח את הקדוש ברוך הוא, אני לא אהיה כמוהו? מעניין, בביזנס אף אחד לא מנסה לחכות לוזר אחר. אם יש לך חבר לוזר, מפסיד את כל הכסף שלו, אתה הולך לחכות אותו? או שאתה עושה הכל לא להיות כמוהו? רק כשזה מגיע לפה, הוא נהיה כמוהו. זה רשע, גם אני רשע. איפה ההיגיון? אין היגיון. חפשים דרוצים. אז הקדוש ברוך הוא כפה עלינו ההר כגיגית. אם לא תקבלו את התורה, שם תהיה גבורתכם. ודווקא עכשיו אנחנו לפני פורים, חזרו וקיבלו. פורים זה, מה זה פורים? כפורים, כיפורים. אומרים לפי המקובלים שפורים זה מעלה יותר מיום כיפור אפילו. עוד כדי כך. התפילות של פורים ניסים ונפלאות. עם כל השתייה הזאת, לבטל את החומר, והרוח פורצת, עד לא ידע, יש בזה המון סודות, המון המון. אף על פי שזה חג דרבנן, פורים וחנוכה, זה שני חגים שיש בהם הרבה סודות. וגם כל החגים לעתיד לבוא התבטלו, לא יודע מה זה אומר, כי מצד אחד כתוב ששום מצווה מהתורה אף פעם לא תתבטל, אבל פורים לא. אני ראיתי פעם לומר, מה זאת אומרת התבטלו? מה, פסח התבטל? שבועות התבטל? חג מתן תורה התבטל? מה? מה זה נפקמינה? המשיח יהיה פה. מה, לא צריכים לחגוג את מתן תורה? בלי מתן תורה לא היה משיח גם, מה? מה שייך זה לזה? לא הבנתי. אחד קנה בית, עכשיו רוצה לקנות עוד וילה, אז ישרוף את הבית? מה שייך? גם זה, ברוך הבא, עוד אחד. מה? למה לשרוף את זה? לא הבנתי. עכשיו יבוא משיח, למה התבטלו החגים? לא יודע, מה הפשט? אז אני פעם ניסיתי להבין, קצת העמקתי בזה. לא שחלילה התבטלו, כי חייבים עדיין נועל לאכול מצות, זה הכל יהיה אותו דבר. שום מצווה לא מתבטלת, אין כזה דבר. מה זאת אומרת התבטלו? התבטלו מהחשיבות שלהם. כרגע יש להם חשיבות גבוהה מאוד. אחרי שהמשיח יבוא, כבר לא תהיה להם את אותה חשיבות. מה הפשט? אני אסביר לכם מה. עד לרגע זה, פסח זה הגאולה הכי חשובה בחיינו. בלי פסח לא היינו פה. לא היה תורה, לא היה כלום, לא היינו בארץ ישראל, לא היינו בכלל יודעים מה זה ארץ ישראל. זאת אומרת, כשאנחנו גאל אותנו מעבדות לחירות, מה כתוב בתורה? מה אומרים בפרשת ציצית? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. זה החלק החשוב במשפט, להיות לכם לאלוקים. את זה דווקא מחפפים. כל הסיבה שהוצאתי אתכם זה רק להיות לכם לאלוקים. אם תגידו לי מראש אנחנו רוצים להיות גויים, לא רוצים תורה, לא הייתי מוציא אתכם. אני הוצאתי אתכם על תנאי, מה? שתהיו בנים להשם אלוקיכם, בנים ועבדים, רק בשביל זה, להיות לכם לאלוקים. אז אתה מועל לי, מה? אחד עשה עם חבר שלו תנאי, כמו הגמרא הזאת שהיה אחד שהוציא איזה בחורה מהבור, אמר לה, אם אני אוציא אותך תנסי לי. מה, שבי תמות שם? אתה בסדר, הוא לא כל כך נורא. אמרה, כן, יצא, מי יעד? החולדה והבור. הבור, צריכים שני עדים, הבור עצמו, והיה שם זחבר גדול, חולדה. הם יהיו עדים. אחר כך שכחה מזה, או שהוא שכח מזה, אני כבר לא זוכר את כל הפרטים. הלך והתחתן, נולד לו ילד, נפל בבור, מת. אחרי כמה זמן נולד עוד ילד, באה חולדה, נשכה אותו, הייתה לה כנראה איזו מחלה, מת גם זה. מה הולך פה? נזכר, וואו, נשבעתי לה שזה. מובן רבותיי, בן אדם לפעמים מוציא הבטחה, מילה, הוא לא יודע. יש הרבה פעמים בלי לשים לב, נכשלים בנדר, ואחר כך יש אסונות. כתוב, בעבור נדרים מתה אשתו של האדם. בעבור נדרים מתים בניו של אדם. אז אני פעם שאלתי, מה בן אדם, מה הילדים שלו צריכים למות על זה שהוא עושה נדר? איפה? הרי כתוב, איש בחטאו יומת. לא יומתו אבות על בנים, לא יומתו בנים על בנות, אבות על בנים, בנים על אבות.
אז פתאום הכל פה הפוך. האבא הולך עושה נדר, אחרי שנה מת הילד הקטן שלו. איפה ההיגיון פה? יש צדק? אישה נשואה זנתה, הילד שלה ממזר, הלך לו החיים, לא יכול להתחתן, לא מוצא שידוך, איפה ימצא עכשיו ממזרת? אחד עושה פשע והשני סובל? מה? זה התורה? זה הצדק? זה אני אין האמת והצדק? מה הולך פה? חשבתם על זה פעם או לא? יש פסוק בתורה, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. איך קוראים את זה? עם סימן שאלה או לא? או עם סימן קריאה? איך קוראים את הפסוק הזה לפי הפשט האמיתי? יש שני דרכים להבין את זה. אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. האבא עושה עבירות והילד משלם את המחיר. או אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. היעלה על הדעת כזו אבלה. איזה מהם נכון? סימן קריאה. לא יכול להיות סימן קריאה. זה נגד מה שכתוב בתורה ובנביאים. לא יכול להיות, מה? אבא יעשה עבירה והבן ישלם את המחיר, איפה הצדק? כולם מבינים שזה לא צדק, נכון? כן. כל אחד ששלם על העוון שלו, מסכן, הבן שלו צדיק, עמל בתורה, יושב 10 שנים, כבר לומד גמרא מהבוקר עד הלילה, מקווה כל יום, לומד, מתפלל מעומק הלב, ואבא שלו רשע. עושה עבירות, לא יודע מה. אז מה, הקדוש ברוך הוא יכה בילד הצדיק הזה? מה ההיגיון פה? אם הוא אוחז מעשה אבותיו, זה כן שייך. הוא כדבון אבות על בנים. זה מה שכתוב בגמרא במסכת ברכות. משה שאל את הקדוש ברוך הוא צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע, בזמן שאוחזים במעשה אבותיהם, יש בזה כל מיני הסברים. אבל אני אגיד לכם, זה פשוט מאוד. למה ממזר צריך לשלם על האבון של אמא שלו? תשובה, הוא בכלל לא משלם על האבון שלה, אין שום קשר. הוא משלם על האבונות שלו. איזה אבונות? הוא עד נולד עכשיו, בין יומיים. בגילול הקודם, פשוט, מה השאלה בכלל? עכשיו היא אישה זנתה, נכנסה להיריון מאיש שלא בעלה. זה איש שהוא לא הבעל שלה. עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך להוריד לבטן שלה, הוא בר, נשמה. מכל אלה שמחכים לחזור בגלגול, את מי הוא בוחר? אחד שהלך עם נשים נשואות. מידה כנגד מידה. אתה הבאת ממזרים בגלגול שעבר, או שהרסת נישואים לאנשים. מגלגלים אותך עכשיו, הכל מידה כנגד מידה, מה השאלה בכלל? מה, סתם יגלגלו צדיק לאישה כזאת, שיסבול כל החיים סתם? מה פתאום? כל אחד מקבל מה שמגיע לו כחוט השיער. זה מה שהתחלתי להסביר, שהיום יש סוג חדש של אפיקורסיות, חדש ישן. לא מגיע לי, אין צדק, על מה ולמה? זה סוג חדש של אפיקורסיות. השם מכה בסתם. מעצבן אותי הרב הזה שאומר שאנחנו משלמים על העבירות שלנו. אבל זה פסוקים מפורשים. פסוקים מפורשים. ברוך אתה אדוני. איפה זה בא? אז תגידו לי, אני שואל, כפייה שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית, זה לטובתנו או לרעתנו? אבל מכילה, הרב לא מזכיר משהו. אם בן אדם מכוון בתשמיש ומוריד נשמה גבוהה, ואחרי זה עם הזמן האבא נדר, מה השם הילד? הוא מוריד נשמה צדיקה, אז זה לא בא במחשבה תחילה, כמו ממזר. אתה שואל שאלה טובה מאוד וגם קשה מאוד. כי אתה גם הזכרת לי שלא עניתי על השאלה. נשיח את דעתי, טוב, בוא אני אענה קודם כל השאלה, ואז אני גם אענה לך. אז אני שאלתי, מה השם בן אדם שאבא שלו נודר או אשתו? איזה אחד, אשתו הייתה ממררת לו את החיים. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני לא יכול יותר. הוא אומר לו, אני לא יכול יותר. אז הוא אומר לו, הרב, טוב, תביא אותה, נסדר גט. הוא אומר, מה גט? גט, אני הבטחתי לה המון כסף בכתובה, הייתי מטומטם, התלהבתי. מה גט? עכשיו הוא קמצן גדול, הבעל הזה.
אז אומר לו, הבעל, תשמע, יש שני דרכים, גט ואתה לא רוצה, או להעביר אותה לעולם העליון. אז הוא אומר לו, יש כזו דרך? אומר, כן. אומר, במה מדובר? אומר לו, אתה תידור נדר ולא תקיים אותו, והשם ייקח אותה. אומר לו, איזה נדר? אומר לו, תראה, אנחנו יודעים שאתה לא בדיוק נדיב גדול. ברוך השם, 10 שנים אתה מתפלל פה, פעמיים חיות לא תרמת. אז בוא נגיד שאתה תגיד לי עכשיו שאתה נודר לבנות לנו בית כנסת חדש ב$2 מיליון. והרי כולנו יודעים שאין שום סיכוי שזה אי פעם יקרה. אז ממילא כל יום הקדוש ברוך הוא יהיה בזעם על זה, והוא ייקח אותה. הוא אומר, וואלה, אחלה רעיון. תן יד. נדר נדר. אומר לו עכשיו הרב, תשמע אבל, זה מקסימום תוך 60 יום העסקה מבוצעת. בדרך כלל זה עד 60 יום, רואים תוצאות. אומר לו, אז עכשיו לפחות כיוון שהיא כבר עולה לעולם העליון עוד 60 יום, אל תאכזר. תנהג איתה מאוד יפה, תשתדל, תקנה לה פרחים, בשמים, מתנות, קח אותה אליי לאיזה סוף שבוע, תעזור לה בניקיונות, תיקח אותה לאיזה מסעדה פעמיים בשבוע, שהיא תסתלק מהעולם בטעם טוב, שלא יהיה לה עליך קפדות. אומר לה, אתה צודק, כבוד הרב, מי רוצה קפדות? חודשיים תתאפק, קצת תבזבז, שווה לך, תפטר מהכתובה. אומר לו, בסדר. הלך, הביא לה פרחים, זה קנה לה איזה פרוס. התחיל ככה, לקחה לו את הפיצה פה, שם. אז עכשיו היא ראתה שפתאום בעלה, איך אומרים? זה לא אותו אדם. אז כבר אין לה אינטרס להתנגד לו. הרי שם מתנגד לבעלה עם סיבות, זה לא סתם. אז פתאום גם היא הפסיקה לקלל, התחילה לבשל, התחילה לנקות, מוציאה את הזבל פתאום אחרי שנים. אז פתאום הקמצן אומר, בואי נה, אחרי הכל היא משתפרת מאוד, מה הולך פה? זה לא אישה שהתרגלתי. לקראת ה-60 יום היא כבר מלאך. מוישנה, אתה אוהב את המרק הזה? איזה להכין לך היום? אני אלך לשוק, יביא לך את זה. אומר, וואי וואי וואי, מה אני עומד להפסיק? רץ לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לבאר לבטל את העסקה. אומר לו, הרב, מה פתאום? זה כבר נשלח. זה כבר בשמיים, זה פועל כבר. מה, היא עוד חיה? אוטוטו, תכניס אותו ללחץ. אומר לו, לא, כבוד הרב, תבטל. הוא אומר, אין כזה דבר, את הנעשה אין להשיב. נשלח ביד הרצים. אומר לו, טוב, יש רק דרך אחת, תבנה לנו בית כנסת. ככה הקמצן הכי גדול בעיר בנה להם בית כנסת. הבנתי, עכשיו הרב ידע, ברגע שהוא התנהג אליה יפה, אין כזה דבר שאשתך תהיה מה שהיא הייתה אם אתה נהיה בן אדם. זהו, זה הכל התנגדות, הכל בא מהתת מודע. אתם יודעים את זה? זה מבהיל. בדרך כלל אם הבעל משתנה, הכל מסתדר. אם האישה תשתנה לטוב, אין ערובה שהכל יהיה בסדר. הבעל יכול עדיין להישאר נבל, אבל אם הבעל יהיה מלאך, הכל יסתדר. אין לאישה יותר שום מוטיבציה למרוד בו. הכל מתהפך. זה מדהים. כמה אנשים מפסידים על קפדנות יתרה, על זריקת מילים, על כל מיני דברים, רק משלמים על זה כל כך ביוקר. אז נחזור לשאלה. אז באמת, למה ילד צריך להיפטר מן העולם בגלל שאבא שלו נדר ולא שילם, או שנדר ולא קיים? אז דרך אחת להסביר את זה, זה שלפני שהילד בא לעולם, האבא הזה נדר, ועבר תקופה כבר והוא לא מתכוון בכלל לשלם או לקיים, ואז מישהו שצריך להיפטר בגיל צעיר, בגלל גלגולים קודמים, זה כמו שאנחנו מגלגל אותו לאבא הזה שכבר התחייב בעונש שיפטר לו ילד צעיר בגלל הנדרים שהוא עושה ולא מקיים. זה פשוט והגיוני. אבל אתה שאלת קושיה חזקה, מה בהנחה וכבר נולדו לו כל הילדים, זהו, אשתו כבר לא יכולה ללדת, היא כבר בת 50 נגיד, אין לה יותר אורח כנשים, ועכשיו הוא נדר ויש לו ילד קטן בן 7 נגיד. אז עכשיו, האם הקדוש ברוך הוא ייקח את הילד הזה?
כי הרי הילד הזה שהוא בא לעולם זה לא אחד שנגזר עליו למות צעיר. עכשיו נהיה מציאות חדשה בשטח. תשובה, ודאי שהשם לא ייקח את הילד. כל הסיבה קודם שאמרנו מתים בניו, שאנחנו מגלגל, שילד שצריך ללכת לעולם צעיר יתגלגל לנודר ולא מקיים. אבל אם הילד הזה חף מפשע, כתוב לא יומתו בנים על אבות. איש בחטאו יומת, כתוב מפורש. נחזור רגע לעניין. אז זה טוב שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית או לא טוב? מה אתם אומרים? בואו נקרא משהו מעניין, בואו נראה. הרי שקיבלו, מה קיבלו? איזה תורה? שבכתב ובעל פה, אבל שבכתב לא את כולם. עד איפה? עד איזה פרשה קיבלו? עד איתו. זה התשובה להרבה ששואלים, בגלל שהם קצת נבוכים ומבולבלים. ועוד הרב, איך זה יכול להיות שקיבלנו תורה שבעה שבועות אחרי יציאת מצרים, ובעצם התורה מדברת על דברים שיהיו עוד 40 שנה בפטירת משה? מה, כבר ידעו מראש שיהיה חטא המרגלים, שיהיה מי מריבה, שיהיה קורח ועדתו? כל זה כבר היה כתוב בתורה. אז מה, ראו בתורה כבר שעוד שנה אני הולך לחטוא, ועוד שנה יהיה ככה, ועוד שנה נמות, ועוד שנה ירצו בשר? אז אין בחירה, הכל כבר נכתב, הוא כתב, נכתב, אני קורא מה אני אעשה בעוד שנה. לא הגיוני, מה פתאום? אלא מה, עד פרשת יתרו כבר קרה, אז אפשר כבר לתת. ומכאן והלאה יש מחלוקת בגמרא, רבי יוחנן וריש לקיש, אם זה ניתן קטעים קטעים או שבסוף משה כתב הכל על כל מה שהיה. אין אפקמינה מבחינת הבחירה, זה לא משנה. בין ומשה כתב אחרי שקרו המאורעות כל כמה שנים קטע, או בין הוא כתב את הכל בסוף, זה לא משנה, זה היה אחרי המעשה. אז אין בעיה. אבל סך הכל חייב לרדת, כי זה ספר, אחרת אי אפשר לברך עליה, על הספר. אי אפשר היה בלילה. אני אראה את זה אותיות מבולבלות, הכל היה... לא, יש דעה כזאת, באמת יש דעה כזאת שהכל היה כמילה אחת ולא ידעו איך לפסק אותם, אז לא ידעו באמת מה יהיה להם. גם זה יש דעה כזאת גם. יש בזה מחלוקות, זה לא כך פשוט. אבל משה רבנו כן ידע את כל התורה. לא, אבל עוד פעם. גם עליו מדובר שם משהו, יקד ה... זה באמת מחזיר את הקושי, עד לקושי, עד לדוכן. באמת, אתה צודק. רגע, בואו רק לא נאבד רגע את הריכוז. תנו לי לקרוא לכם משהו מעניין. הרי שקיבלו הוא לא רק את התורה שבכתב בלבד, אלא כל מה שצפון וגלום בה לפרטי פרטיה. מה הפירוש? אם קיבלו כל פרט ופרט וכל מה שצפון וגלום בתוך התורה, כן? אז למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לקפות עליהם את ההר כגיגית? מה בדיוק הייתה הבעיה שהתעוררה? על היסוד של תורה שבעל פה כתוב ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. איפה זה כתוב? דברים י' ז' י', זה פרשת שופטים. על הציות לגדולי תורה ומורי הוראה, אמונת חכמים, שלא לכל אחד יהיה תורה משל עצמו. אם לא היה משה, ולא היה זקנים, ולא היו נביאים, ולא היו אנשי הכנסת הגדולה, ולא היו חז"ל, ולא היו ולא ולא ולא, לא היה אחד יהודי היום בעולם לפי מה שהשם רוצה. כל אחד היה עושה לעצמו שבט. ודאי שלא היה נשמר תפילין, שבת, ברית מילה, כל זה היה הולך לאיבדון, מה השאלה לך? כל אחד היה פונה לדרכו. איך תראה אחרי 3,000 שנה? כל האחד והדת שלו לאן היה מתפתח. סתכלו, תראו כמה כתות יש שיצאו מהיהדות. היום בימינו כבר רואים כל מיני קבוצות בתוך היהדות שכבר סוטות לכיוון לא טוב, בצערנו הרב. אבל תאר לך מה במשך כל הדורות, וכמה משיחי שקר קמו, יש ספר כזה הווה. כולם מכירים את שבתאי צבי, זהו. אין אחד שלא יודע על שבתאי צבי, אבל יש כזה ספר הרבה על משיחי שקר. אחד היה בתימן, אחד פה, אחד ועוד אחד באירופה. כל כך הרבה משיחי שקר, שבסוף נהיו דת חדשה לגמרי. הוא בעצמו התעשה לשבתאי צבי בטורקיה שם. עד היום חיים שם שבתאים.
הכת שלו עוד קיימת, הייתם מאמינים? אנשים שעדיין מעריצים אותו. אני הייתי באמסטרדם, ראיתי שבליל שבת, לא, בכלל, בכל השבת לא מערבבים שום דבר של קבלה בתפילה. לא אומרים בריך שם, לא, בקבלת שבת חלק מהמזמורים לא אומרים. שאלתי שם את הרב, למה זה מעניין, אני בלי לפעמים אצל אשכנזים וזה, כן אומרים, למה פה לא אומרים? אומר, Welcome to Amsterdam, הוא אומר, אחרי שבתא צבי, לא רוצים לשמוע פה על קבלה, הורידו הכל מה שקשור לזה, מרוב שהיו ממורמרים ממה שקרה, זה חורבן היה. לא רצים לשמוע על זה יותר. גם זה נשמע לי לא הגיוני, מה בגלל איזה אחד שיצא נוחל, אז עכשיו זה לא נשמע לי הגיוני, אבל הנה מציאות. שלא תהיה תורת כל אחד בידו ולא יתיימר כל אחד לומר אני אמלוך. ועל כך נהרג הזקן ממרא. מה זה זקן ממרא? יש עכשיו סנהדרין, נכון? 71 חכמי האומה, הכי גדולים. ועכשיו יש אחד שפרש לגמלאות, נגיד שהוא בן 90, כבר הוא לא יכול לבוא כל יום, לשבת שם בדינים, פרש. מישהו אחר נכנס במקומו, ועכשיו יש מחלוקת, וצריכים לפסוק דין, בסנהדרין פסקו משהו, והוא יותר גדול מהם בתורה. הם בני 70, 65, 80, והוא בן 90, הוא זקן השבט, גדול הדור, כולם יודעים שהוא גדול בתורה. והוא אומר לתלמידים שלו בישיבה שלו, לא טוב פסקו. זה הפשט, זה האמת, ככה צריכים לעשות. זקן ממרא, ממרא את פיהם של החכמים, של הרוב. מה דינו? הוצאה להורג. תאר לך כזה דבר עכשיו. יושבים 71 חכמים, נגיד, נפוליון רצה לחדש את הסנהדרין. למה לא התחדש? אתם יודעים? למה לא התחדש? הוא רצה לחדש. הוא אמר ליהודים, בוא אני אעזור לכם, תעשו סנהדרין מחדש. כמובן שלא הסתייע משמיים, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה הוצאות להורג, או שיהיו כל מיני דברים שהם לא שייכות יותר בדור הזה, זה ודאי. דרך אגב, מעולם לא היה הוצאות להורג. בגמרא כתוב בית דין קטלנית אחת ל-70 שנה, אבל גם זה לא היה. אז בשביל מה יש כל כך הרבה עונשי מוות בתורה, אם ממילא אי אפשר לבצע אותם? אני מדבר אפילו בתקופת סנהדרין אי אפשר היה לבצע אותם. סקילה, הרג, חנק, לא היו מבצעים את זה. למה? מי יודע למה? כתוב בתורה, זה ארבע מצוות מתרי"ג מצוות, אחד מהם זה סקילה, הרג, חנק ושריפה. ארבע מיתות בית דין, תסתכלו בתרי"ג מצוות, ברשימה, ברמב״ם, מצווה על בית דין להוציא את הנסכלים להורג, מצווה בית דין לשרוף את הרשע שנראה זה, מצווה חנק, מצווה הרג, זה ארבע מתרי"ג מצוות. היו אבל. מה? נסכלים. לא היו כמעט לעולם מוציאים להורג, למה? מי יודע למה? בסנהדרין, מונה שם הרבה מציאויות בשביל שעד שזה יגיע ממצב כזה. חזק וברוך, מבחינה הסתברותית שיקרה כזה דבר, זה היה 1 מיליון. רק קצת, אני אגיד לכם מה שאני זוכר. כדי נגיד עכשיו להרשיע מחלל שבת בחילול שבת, שיוציאו אותו להורג בסקילה ויקבל קרת וכו', צריכים להתבצע כמה דברים קודם, והסיכוי שהם יתבצעו הוא קלוש ביותר. אחד, ש... שני עדים כשרים שעצמם מקובלים על הבית דין ראו אותו בשעת המעשה. טוב, זה הגיוני, זה יכול להיות. ונתנו לו התראה, אמרו לו מה שאתה עושה אסור לעשות בשבת. זה לא מספיק להגיד את זה, צריכים להגיד לו מה העונש, זה סקילה וקראת. זה לא מספיק, חייבים להגיד לו איפה זה כתוב בתורה. אם הם לא תמיד חכמים והם לא יודעים לצטט, אז הנה הכל הלך, אי אפשר לתת עדות. צריכים להגיד לו איפה זה כתוב בתורה. כתוב בתורה כך, בפרשה כך וכך, לצטט לו את הפסוק, להגיד לו, וגם זה לא מספיק. צריך שהוא יגיד, שמעתי ואף על פי כן. שמעתי אתכם, במילים אחרות, מצפצף עליכם, אני עושה עדיין בכל זאת. זה לא, מי אז כזה דבר? ברגע שאמרת את זה, גמרת. אתה מסתכל במוות, מה? אז כל אחד ישקר, יגיד, לא ידעתי, מכילה, סליחה, ילכו, יחזור לחטא.
מה הוא צריך בפנים שלהם להטריס בכוח שיתפסו אותו ויקחו אותו עכשיו לעיני כל העם למשפט? נכון? אם בא שוטר בזמן שאתה שודד בנק, מה אתה עושה? טוב שבאת, אני עכשיו פורץ פה לכספת. לא, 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 אני ריבדתי פה משהו, נפל, ראית פה אולי איזה מפתח נפל? איך שהוא הולך, אתה חוזר לקנוח, נכון? הגיוני, לא. אז לא מסתבר שהוא יגיד להם אף על פי כן. ונגיד שאמר אף על פי כן, עזבו אותי, לא מעניין אותי. אני ממשיך. אז עכשיו במשטרה תופסים אותו, מביאים אותו, ועכשיו מתחילים לחקור את העדים. זה בחדר אחד, זה בחדר, חוקרים אותם לחוד. איפה זה היה? מתחת לעץ רימונים. באיזה שעה? 2. זה אמר 1:30, נפל הדין. סע לשלום. תבטל הכל. אומר לו, תגיד, אמרת שזה היה מתחת לעץ רימונים. מה היה גודל הרימונים? מה זה שייך עכשיו לחילול שבת? הוא בכלל הדליק סיגריה מתחת לעץ רימונים. מה זה שייך עכשיו איזה גודל היה הרימונים? זאת אומרת, החכמים ביודעין היו מכשילים את הדין. שלא יצטרכו לעולם להוציא אדם להורג. הם היו שואלים כל כך הרבה שאלות עד שמוצאים איזו סתירה. זה היה אומר הרימונים היו גדולים, זה היה אומר בינוניים, יאללה הנה סתירה בעדים. ומה היו עושים עם הבן אדם הרב? לפעמים היו קולעים אותו, תלוי אם הוא היה מסוכן לציבור או לא, לפעמים הם משאירים אותו לקדוש ברוך הוא שיתפל בו. אבל הוא כבר נפסק על עבדים, הוא לא יכול לקרב, הוא לא מקבל קרב. עוד פעם אני מסביר, שום דין לא נפסק עליו, כל עוד הוא לא מושב בבית דין. היו יודעים בבית דין זיכה אותו. לא, לא, לפעמים בית דין לא יכול להרשיע אותו, זה לא אומר שהוא זיכה אותו. יש הבדל, יש הבדל, אין עדות, או העדות נפסלה. בא מחלל שבת אמר, ראיתי אותו עושה ככה. הבית דין לא אומרים, הוא לא עשה. מישהו רצח מישהו. באים שני עדים, אחד מהם מחלל שבת. אומר, ראינו את זה, ושניהם אומרים בדיוק את אותה עדות. והדיינים יודעים שהוא רצח. מה? חלל שבת וחלל שבת, אבל הוא לא מכיר אותו, אין לו שום עניין אישי. למה שישקר? מה, מחלל שבת מחפש סתם להרוג בן אדם? לא. אבל מה נעשה? התורה אמרה, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. העדות שלו פסולה. אז החכמים לא מזכים אותו, לא יכולים להרשיע אותו. אין מה לעשות. אבל כולם יודעים שהוא רוצח. מחר הוא יבוא לבית של הרב מהבית דין, הוא יחביא את הילדים שלו בארון. הוא יודע שהוא רוצח, אבל הוא לא יכול לעשות שום דבר. הוא לא אמר שהוא זכאי. אתה מבין את ההבדל? בכל אופן, נחזור רגע לעניין. אז הוא אומר לו, הרימונים גדולים, והוא אומר, הרימונים קטנים, יאללה, סע. ובסוף הסנהדרין ראו שלמרות כל המאמצים שלהם לא להרשיע אף אחד בדין, רבו המקרים, זה יותר מדי כאב ראש, מה עשו? מה עשו? עברו מלשכת הגזית. עברו מלשכת הגזית ליבנה. מה פתאום עברתם? כי כתוב בתורה, מעת מזבחי, אני חושב שזה כתוב בפרשת משפטים, מעת מזבחי תיקחנו למות. מה שייך מעת מזבחי עכשיו? מה שייך מזבח לדין? אל הסנהדרין איפה יושבים? ליד המזבח. זאת אומרת, ישר מהדין, איך שפסקתם עליו מוות, ישר קחו אותו לדין. לא, יש לי סידורים, תן לי לעשות צוואה, להתקשר לעורך דין, להיפרד, אין, ישר לדין. אז מה אמרו סנהדרין? בואו נעשה תרגיל חדש. נעבור מלשכת הגזית, לא נשב בבית המקדש, נלך למקום אחר, ולא נוכל שיתקיים בנו הפסוק, מעת מזבחי תיקחנו למות. למה הדבר דומה? אחד שקורא בתורה כבד את אביך ואת אמך ולא בא לו עכשיו להתחיל לשרת את ההורים שלו, מה עושה? עובר ליפן. למה? פטור. אני אנוס, מה אני יכול לעשות? אבא שלו חולה, הוא מתקשר לאחותו, רבקה, אבא לא מרגיש טוב, תלכי לבדוק מה קרה. אתה טוב לך שם בטוקיו, מבסוט. למה עבר? דרך אגב, אני ראיתי שהחכמים ממליצים את זה. מי שרואה שהוא נכשל בכיבוד הורים, הפתרון היחיד שלו זה לעבור למקום רחוק, ואז הוא מין כזה 3/4 אנוס. נכון שהוא הביא את האונס על עצמו, וזה קצת קושייה, אם האדם שמביא בכוונה את האונס על עצמו, אם הוא נחשב אנוס. למשל, יש שאלה בהלכה, אם אדם יתאבד עכשיו בשבת.
קפץ מהחלון, האם מותר לחלל עליו שבת או לא? לא קראת לו תאונה. קפץ מהחלון, מוצא למות, שוכב פה על הרצפה. מותר לנו לחלל עליו שבת? או שאתה הבאת את זה לעצמך, מה זה בעיה שלי? אני צריך להרוס את השבת שלי בשבילך? תשובה, חייבים לחלל עליו את השבת. ומה קורה אחרי שחיללנו עליו את השבת והצלנו אותו, שבת הבאה עוד פעם הוא קופץ. עוד פעם חיללנו, שבת הבאה עוד פעם הוא קופץ. אין לדבר סוף, דווקא בשבת הוא מתעקש למות. מה עושים איתו אחד כזה? אשפזים אותו. טוב, אהבתי את הרעיון. מי יכול להביא לי ראיה מהפרשה האחרונה שיש תורה שבעל פה? יש פסוק בתורה, אלה התורות, נכון? אלה התורות, בלשון רבים מסבירים תורה שבכתב, תורה שבעל פה. יש עוד ראיה שיש תרי"ג מצוות ואי אפשר לקיים מצווה אחת מהתורה בלי תורה שבעל פה, כי אין שום הסבר איך לקיים. אין אף הסבר. כתוב לא תעשה כל מלאכה, אבל אנחנו לא יודעים מה זה מלאכה. אין בתורה שבכתב מה זה מלאכה. והיה לאות על ידיך, לא יודעים איזה אות, לא כתוב באיזה יד, מה כתוב, איפה שמים, איפה ביד, מתי, יום, חושך, לילה, מאיפה, מה מכינים, יש אלפי הלכות בזה. איפה הם? הכל בעל פה. מה, סתם התורה תגיד והיה לאות על ידיך? אחד היה סתם שקית מהסופרמרקט על היד. מה אתה עושה, משה? כתוב צריך עוד, בחרתי שקית מהסופרמרקט, קשרתי ליד. שני היה שם נעל על היד, השלישי סתם איזה חוט. אז זה היה עושה שעון, כותב עליו, השם I love you. כל אחד היה לו איזה אות אחר, נכון? אז מאיפה זה כתוב? מה, איזה אות? איך מכינים? באיזה יד? מאיפה זה? ואיך יודעים שאם עוד נגע בעוד זה פסול, או שהחוטים, הגידים האלה יוצאים מהבית, אם הם חתוכים, אז גם זה פוסל את התפילים. מאיפה כל הדינים האלה? מה, מישהו סתם שימם לו והחכמים סובבו רולטה והחליטו על החול? מה? מובן. אז רואים שאפילו ומלתם את אורלת בשרכם, כאילו ביום השמיני, זה יודעים, יום השמיני. אבל יום ולילה לא יודעים. ואיפה זה אורלה? לא כתוב בתורה מה זה אורלה. לא יודעים, אולי זה אורלה. אולי זה אורלה. אולי ציפורניים זה אורלה. מה? יש עכשיו מילה בתורה, צריכים למול את האורלה. גם כתוב, ומלתי את אורלת לבבכם, גם כתוב. אז היו אומרים, טוב, זה אורלה זה דבר מטאפורי. זה לא ממש צריכים לחתוך את הגוף. זה לא הגיוני שבורא עולם יגיד לתקוף ילד בן 8 ימים ולחתוך לו איבר בגוף. לא הגיוני. כל אחד היה ממציא ברית מילה אחרת. זה היה חותך אורלה על העץ, זה היה חותך שערות, זה היה חותך ציפורניים. כל אחד היה ממציא עולה אחרת, לא יודעים מה זה. אלא אתה רואה בכל העולם, כולם יודעים איפה לחתוך ואיך חותכים, עם איזה כלים. אז זה ברור שיש תורה שבעל פה, כן? בורא עולם לא ייתן עונש מוות על עבירות בתורה ולא יסביר בתורה איך מקיימים אותן. זה אבסורד. זה גם אנחנו לא נעשה, נכון? אם יש לך מפעל ובא עובד חדש, מה אתה מתכנת מחשבים? טוב, שב, תתחיל לעבוד. מה צריך לעשות? איזה תוכנה אתה רוצה שאני אבנה לך? מהר תעבוד, אם לא אני זורק אותך מהחלון. טוב, אני מתפטר. למה? רק באת. טוב, אני מבין שאתה משוגע, אני לא רוצה לעבוד בשבילך. אני יושב פה 2 דקות, אתה לא אומר לי מה לעשות, כבר מהר עליי לזרוק אותי מהחלון. מה, אז מה, בורא עולם יותר גרוע ממנו? נותן לך עונשים קשים בתורה ולא מסביר לך מה לעשות ואיך לעשות ומתי לעשות? אבל עזבו את כל זה. בפרשה האחרונה, מי שם לב? תראו, אנשים קוראים ולא שמים לב. תורה אחת. אשר אתה מורה בער. הנה, חזק. כאשר הוראת בער, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כאשר אני, כאשר הראתיך, יש את זה 3 פעמים אני חושב, אם ספרתי נכון, זה מופיע. הקדוש ברוך הוא אומר מפורש למשה, תעשה כמו שהראתי לך בער. מה הוא הראה לו? הראה לו סרט, אף על פי שלא היה יוטיוב ולא היה דיסקים עדיין. הקדוש ברוך הוא יראה למשה מין כזה סרט, איך עושים? מה זה הראתיך?
מה השם ירד בדמות של בן אדם והביא מסור, איך בונים מזבח ואיך עושים ככה ומה הוא הראה לו, מה הוא עשה? הוא בא בתחפושת של בן אדם ודיבר איתו כמו נגר שמלמד את השוליה שלו איך בונים כיסא? לא, הוא הראה לו איזה סוג של סרט הדרכה. יש דברים שאי אפשר להבין מקריאה, רק במראה מבינים. למשל בחומשים ארצקרול, אני אף פעם לא הצלחתי להבין איך הכלים של בית המקדש בדיוק היו נראים עם כל הקריאה והמשניות וההסברים, עד שלא הוציאו לפני לא יודע 20 שנה את החומשים שלהם והביאו את כל התמונות ויצאו ספרים צבעוניים מראים לך הכל בדיוק איך זה היה. תמונה אחת הבנת הכל ברגע, לפני זה הבנת במרופל, אתה מבין מה אתה קורא, אבל אתה לא, אין לך ציור עדיין. מי יכול להוכיח לי מהתורה שיפה מראה עיניים מכל הסבר שתיתן? שנייה, אתה רואה, עדיף על שעה הסברים. מהתורה, מי יכול להביא לי ראייה? התקשה משה במעשה המנורה. אז אחד, אתה יכול להגיד שמשה התרור התקשה במעשה המנורה. אבל פה זה לא כל כך ראייה, כי משה התקשה אחרי, אפילו אחרי שהשם נראה לו. הרי השם נראה למשה על המנורה ועדיין הוא התקשה. זה לא ראייה, זה מגביר את הקושייה אם כבר. נו, אם עכשיו מישהו מקבל טלפון, לא עלינו, אומרים לו, תבוא מהר לבית חולים, אמא שלך נפטר, לא עלינו. הוא עדיין לא משוכנע. לא יכול להיות, מה פתאום, צעיר. ואם הוא עכשיו בא ורואה ככה את הגופה, הוא חוטף הלם. מה אתה חוטף הלם? כבר אמרו לך לפני שעה שזה קרה. כשהוא מגיע לשם הוא חוטף את ההלם האמיתי. זה ראיה אחת, אבל יש ראיה ממשה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד כי שיחת עמך. מה, השם שקרן? השם הוא עד נאמן, לא? כשמשה היה בהר הוא אמר לו, רד כי שיחת עמך. ומשה לא שבר את הלוחות מיד, אלא עד שהוא ראה, ירד וראה אותם רוקדים מסביב לעגל, אז הוא שבר את הלוחות. מה רואים מכאן? שההשפעה של מראה הוא הרבה יותר חזק משמיעה. למה כתוב בתורה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם? למה לא כתוב לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי אוזניכם אשר אתם זונים אחריהם? הרי גם באוזניים עושים עבירות. טוב, מראה עיניים מגופם של עבירות. כי זה הדרגה הכי חמורה. אחרי עיניכם זה מעשה זנות. שמיעה פחות. שומעים? לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. טוב, רגע, נחזור לעניין. גם אם הזקן ממרא יהיה החכם בישראל, כדי שלא יתחילו מחלוקות ויהיו תורות שונות וכו', כן? אז התורה מאוד החמירה בעונשו עד כדי כאן. הגמרא במסכת עבודה זרה עמוד ב', הגמרא אומרת, לעתיד לבוא, זו גמרא מפורסמת, אבל בוא קצת נעמיק בה. לעתיד לבוא, תבונה כל האומות לקבל שכר. מדוע לישראל מגיע ולנו לא? הם יגידו. למה אנחנו לא מגיע לנו? אז עונים להם, ישראל קיימו את התורה ואתם לא. יגידו אומות העולם, האם הצעת לנו את התורה ולא קיבלנו? איזה חוצפה. בטח הציע להם. כתוב במדרש, שבסוף הוא הציע לכל עם ועם והם סירבו. מה הם אומרים? מה הצעת לנו? נכון? שהם שאלו את השם מה כתוב בה, אמר להם לא תרצח, לא תגנוב, בעטו. אז מה עכשיו הם יגידו לעתיד לבוא? לנו לא הצעת, ליהודים הצעת. מה, הם שקרנים? יטענו האומות, אמת, נכון שהצעת לנו, כן, ברור, אני לא נשקר, כן? אבל גם לישראל נסוגו. וכפית עליהם בכוח. למה עלינו לא כפית? מה זה פרוטקציות? אפליה? ישראל גם חזרו בהם. שמעו וזה דינים, רצו לברוח. כפית עליהם הר כגיגית, ימת עליהם על כל פנים. למה עלינו לא נתת לנו שתי סתירות בכוח? קבלו. בטח שהיינו נכנעים ברגע, מה? קושייה טובה או לא?
צריכים להבין, למה עלינו קפת ההר כגיגית ועליהם לא? בגלל המורה. בגלל המורה שהיה שם. בגלל המורה שהיה בהר סיני? כן, הם ראו. אדרבה, זה רק מחזק את הקושיה, לא מתרץ אותה. שאנחנו למרות כל המורה והפחד והניסים שראינו, עדיין חזרנו בנו, לא מגיע לנו שהוא יקפה עלינו. הפסדתם, תעופו. והם לא היה להם את המורה ואת הניסים וכו', אז אדרבה, להם מגיע דחיפה. לנו לא מגיע דחיפה, כי אנחנו צפויי טובה. ראינו את כל זה וחזרנו בנו. למה מגיע לנו דחיפה ועזרה? הם אמרו נעשה לי נשמע קודם, אז זה אמרה על האהבה שלהם. אחד שאומר, מתחייב על משהו ואחרי שנייה חוזר בו, זה עדיף שלא מתחייב. לא, אז אני צריך לשתגע אותו, כמה זה טוב, אם זה בכפייה, אם זה בכוח, אם זה אהבה, הכל. בואו נראה מה אומר הרב גלינסקי. הוא אומר שתי תשובות בדבר. בספר דברים פרשת ראה, על הפסוק בנים אתם להשם אלוקיכם, שם אפשר לראות מה ההבדל בין בנים לבין שאר העמים, איך מתייחסים עם בן ואיך זה, זה פשוט. אבל התשובה שהוא נותן כאן היא, כתוב בסנהדרין חף על הפסוק במשלי למד א', שקר אכן והבל היופי. מי זה שקר אכן? מה זה שקר אכן? דורו של משה, והבל היופי דורו של יהושע, ושניהם בחינת שקר. והבל מול דורו של חזקיהו המלך. זאת אומרת, חזקיהו היה לפני 2600 שנה, ומשה ויהושע 3300 שנה. זאת אומרת, 700 שנה אחרי משה ויהושע, התעלינו למדרגה הכי גבוהה. בזכות מי? חזקיהו. למה? כפייה דתית. הוא לקח חרב ונערץ אותו בבית המדרש ואמר, מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב. ממתי מותר להוציא להורג אדם שמבטל תורה? מותר? והמלך מותר הכל. מלך יכול לקרות לגנב את הראש. מלך זה מעל הסנהדרין, מעל הדין. המלך יכול לבוא ולהגיד, רבותיי, אף על פי שכתוב בתורה שגנב משלם את מה שגנב והחכמים הטילו עליו כפל, נכון? אין כנסות בימינו. היום מיד שאין בית מקדש, אין סנהדרין, אין כנסות. כתוב שבתורה שהגנב ישלם כפל, אבל התוספת השלום זה בתורת כנס, ואין כנסות היום. אם היום גנב גונב ונתפס והיה דין תורה, מוציאים ממנו רק מה שהוא גנב. זהו. לא אומרים לו שאין כפל, אין כפל בימינו. אז מלך יכול לבוא ולהגיד, רבותיי, נמאס לי פה מהגנבות. מי שיתפס גונב, אני מוציא אותו להורג במו ידיי. ובאמת להרוג אותו, ואין פה שפיכת דם. המלך הוא מעל החוק. כמו באמריקה, יכול להיות הקונגרס, מחליטים החלטה, והנשיא מטיל על זה וטו, מבטל את זה. זאת אומרת, הנשיא הוא מעל כל הממשלה הזאת. זה קצת דומה, כן. טוב. אז אני שואל שאלה. אז הוא יכול היה לאיים בחרב, אבל עדיין משהו לא ברור פה. איפה הוא היה צריך לנעוץ את החרב? בדיזינגוף סנטר. לא בירושלים, במאה שערים, בבני ברק, בתוך הישיבה. מה, נכנס עכשיו לתוך הישיבה, תקע שם חרב, יושבים שם אלף עמלי תורה, כולם עם גמרות, צעקות, וזה יום ולילה. אומר, רבותיי, מי שלא ילמד תורה, אני הורג אותו. בום. מה באת לפה, מה? לך לחוף הים, בת ים שם, תצעק. נכון או לא? נו, אז מה הפשט? חשבתם על זה פעם? תראו מה זה מתיקות. אתה יכול ללמוד גמרה 20 שנה, ולמדת את זה 700 פעם, ואחרי 700 פעם בא דרשן, אומר לך משהו, ואתה אומר, איך לא חשבתי על זה 20 שנה. תראה מה זה תורה. כמה פעם שאתה לומד, פתאום עוד משהו מתחדש, עוד אחד, מדהים. אבל זה חידוש אדיר. זה, לכאורה זה סותר, לכאורה, סותר לגמרי את כל ההבנה פה. מה אנחנו תמיד הבנו? בזכות המלך חזקיהו,
כולם החילונים, אלה שלא למדו, ביטלו, אנשי עסקים, כולם נהפכו לתלמידי ישיבה, פחדו למות. אבל אם הוא נעץ את החרב בבית המדרש, אלה שהיו בבורסה ואלה שהיו באילת או בחוף הים, אז אלה לכאורה לא שמעו מהזרה. לא היה אינטרנט, לא שיתפו את זה בפייסבוק בשידור ישיר. זה היה כבוד, לא? זה בכלל לא היה, זה היה בשבילם, כשישב בבית המדרש. איך? יש שהחליט שתורתו אומנותו, אם הוא לא ילמד בזה, אבל אומרים בגמרא שבדור שלו לא היה ילד שלא ידע את כל התורה, אני חושב בגיל 6 כבר ידעו הכל. אז איך? הילדים של אלה שמשתסים בחוף הים, איך הם נכנסו לישיבה? בגלל שהכריזו בישיבה, בתורת יוסף, תקעו חרב ואמרו מי שלא ילמד כאן ידרכם, או באורח חיים. אז איך הילדים של אלה בחוף הים פתאום נהיו תלמידי חכמים בגיל 6? מה קרה? איך זה השפיע עליהם? הרב, זה פשוט נראה לי, אחרי שקשטה, מישהו פעם אמר לי, אם היית שומר שבת כמו שאתה שומר כיפור, כל עם ישראל הוא שומר שבת. בדרגה הזאת, אם תלמיד חכם היה לומד תורה כמו שהוא שומר כיפור או משהו כזה, אז הוא בעצם מקרב יהודים אליו לתורה. יש משהו בדבריך, אתה יודע, רוב העם לא יודעים ששבת חמור מכיפור. הרי איך הולך החומרה? יש שני וחמישי, שלושה עולים לתורה. יש בהם איזו קדושה יתרה, שני וחמישי, עושים תחנונים וכו'. אחר כך יש ראש חודש, ארבע. אחר כך יום טוב, חמש. חגים, שש. וכיפור, כיפור, חגים, חמש, כיפור, שש. שבת, שבע. הכי הרבה. זה הולך לפי מדרגות של קדושה. זאת אומרת, שבת זה מחוץ לשבת, גם אנשים יותר קשים וכו'. מה רואים מפה? ששבת זה אותי ביני וביניכם. למשל, אדם שלא שומר את הכיפור, יש לו עונש קשה, אבל הוא לא נחשב לגוי. כתוב מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אפשר להשליך את זה גם על כיפור, אבל זה לא כתוב במפורש. הרי הוא כגוי לכל דבר, אפילו על רוצח לא כתוב. רוצח אנשים, הרי הוא כגוי לכל דבר. יהודי שרצח, הרי הוא כגוי, לא כתוב. גנב ששדד, הרי הוא כגוי, לא כתוב. פועל מידה, אפילו שזה כרת, הרי הוא כגוי, לא כתוב. על שני דברים כתוב הרי הוא כגוי, מה הם? חילול שבת ועבודה זרה. הרמב״ם תמיד מדבר על זה בלשון אחת. מחלל שבת ופרסיה ועובדי כוכבים ומזלות, הרי הם כגויים לכל דבר, כן? תמיד זה הולך באותה פסקה, כי הם שווים זה לזה. אז שואל הרב גלינסקי, איך ייתכן שהוא תקע את החרב בבית המדרש? איך? הוא היה צריך לתקוע את זה במקום שבכלל לא לומדים, להפחיד את אלה שלא לומדים. אז אני אגיד לכם שני פשטים. לפני שאני אגיד את הפשט שלו, אני אגיד פשט משלי קודם כל. פעם החכם בן ציון אבא שאול זצ"ל נתן דרשה. ומה הוא אמר בדרשה? הוא אמר, אנחנו החרדים חושבים שכל הצרות של עם ישראל זה הכל בגלל החילונים. כולם חללים שבת, כולם עושים עבירות, בלי סוף. אז כל הצרות של עם ישראל, ש-70-80 אחוז לא שומרים תורה ומצוות. אז מה אתה רוצה, הרוב? אמר חכם בן ציון, לא ולא. הכל אשמתנו. כל הצרות של עם ישראל זה אך ורק בגלל שומרי המצוות. איזה היגיון זה? איזה היגיון? היגיון נפלא. הוא אמר, מהחילונים הקדוש ברוך הוא לא מצפה לכלום. לא יודע בדיוק מי הם, איפה הם גדלו, איך חינכו אותם, איזה בית ספר, מי ההורים שלהם, איזה שכונה, איזה כללות הם שמעו, בחיים לא החזיקו ספר של קודש ביד. היום בכלל, אם הוא היה חי עכשיו, והיה רואה מה הולך עם הטלפונים ועם האינטרנט וזה, בכלל, אין בכלל ספק. הוא דיבר בדור שבקושי היה טלוויזיה שחור לבן. עם ערוץ אחד, ופעם בשבוע יש משחק של מכבי. זה מה שהיה בזמנו, לפני 30-40 שנה. לא היה מה שהיום, היום, השחתה טוטלית לכל הערכים. פשיטת רגל מסיבית.
ואז הוא כבר אמר, זה בגלל, הכל בגלל החרדים, על החרדי שמבטל תורה, ועל זה שנחשב בגזל, ועל זה שלא מקפיא בנידה, שמירת העיניים, כי אלה דברים שמזעזעים את העולם, בגלל שמכם אני מצפה. הבנתם? אם שקמיסט גנב ופלה, אף אחד לא מתייחס אליו. אם טייס קרב גנב ופלה, עושים מזה סיפור גדול, אולי כבר אי אפשר לתת לו להיות טייס, הוא לא נאמן. זה מתחיל בזה, מי יודע איפה זה ייגמר? אחר הוא ימכור סודות לאויב. למה נבלים? טייס קרב, זה לא עוזר לשקמיסט. כולם מבינים, נכון? טבח ששרח, לא בא יום אחד לעבודה בצבא. לא. שלושה ימים מעשה, נגיד. טייס לא הופיע ביום של קרב, לא הופיע. יש עכשיו מבצע, צריכים לבוא שש בבוקר, לטוס, להפציץ איזה קור. איפה אתה? לא מרגיש טוב היום. אני שוכב פה בבריכה פה, נח. גמרנו, גמר את הקריירה, מה? הרמטכ"ל יעיפו. מה לי ולא? אתה מפקד הצבא, בזמנך כרקע זה מחדל, אתה לא יכול להיות מפקד יותר. מה, אני לא מכיר מי זה בכלל. אין מה לעשות. אבל שכמיס לא מעיפים את הרמטכ"ל, כי אף אחד לא מצפה ממנו כלום. מסכימים איתי? חד וחלק, מה השאלה? מהחרדים, הקדוש ברוך הוא מצפה. מה, אתה יודע תורה, יודע את חומרת הדין, ועדיין חצי חילוני? חורבן, שואל אותך שאלה. זה הפשט שאני הבאתי על סמך הדרשה של חכם בן ציון. בואו נראה מה הוא אומר. הוא אומר, אלה שבחוץ לישיבות, שום חרב שינעצו לא יעזור להם. לפני שאני ממשיך את ההסבר, מי כבר הבין? לאן הוא חותר? לאיזה כיוון? למה לא יועיל להם? אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו היית בא, אם היית שופט בבית דין של מעלה בזמן שדוד בן גוריון נפטר והגיע לדין, ועכשיו אתה צריך ללכת לפי השאלות שבגמרא. שאלה ראשונה, האם קבלת עדים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שלישית, ציפית לישועה? שייך לשאול את השאלה הראשונה ואת השלישית מבן גוריון? שאלה שנייה, שייך לשאול אותו, נסעת באמונה? עשית ביזנס ביושר? גנבת? לא גנבת? זה גם חילוני צריכים לשאול, כי הוא יודע שאסור לגנוב, אז בסדר. אבל מה שייך לשאול אותו, את הקומוניסט, האם קבעת עיתים לתורה? אה? מה אתם אומרים? שייך? תלמיד אחד שאל פעם איזה ראש ישיבה מהדור הקודם, אומר, תגיד, גם בן גוריון ישאלו, קבעת עיתים לתורה? אמר לו, כן. אומר לו, אז מה ההיגיון? מה לא ולתורה בכלל? מה, הוא גדל בישיבה? אמר לו הראש ישיבה, למה אתם שואלים את כולם את השאלה הזאת? את כולם? הרי כל אדם יש לו עבירות שהוא חטא בהם הרבה. שיתחילו מהעיקר וילכו אל הפחות חשוב. כל אדם והאיחוד שלו, נכון? גם במצוות יש לך איזה איחוד מיוחד. תגיד, אתה מקפיד על נץ כל החיים. אחד מקפיד על מקווה כל החיים. אחד מקפיד על אומן כל החיים. כל אחד יש לו משהו שהוא אוהב. אז אותו דבר בעבירות. יש עבירות שבהן אתה הכי חלש, איך אומרים, פורק עול, שיתחילו לתקוף אותך בזה, אחר כך יעברו לעבירות הקטנות, לא? אם עכשיו מביאים אותך לדין על 10 סעיפים, במה יתחיל השופט את המשפט? יש לך רצח, יש לך הונאה, ויש לך אור אדום, חנייה וחנייה של נכים, עוד איזה 4-5 סעיפים. אז מה השופט יגיד? אלה עזבו בינתיים, אין הזמן לבזבז את הזמן, כי אם אנחנו מרשים אותו ברצח או מוצאים אותו להורג, אז מה לבזבז זמן עכשיו על זה שהוא עבר באור אדום, נכון? בואו קודם כל נראה על הרצח, לא תפס, נעבור לעונה, לא תפס, נעבור לאור אדום. מובן או, מובן או לא? אז מה עכשיו שואלים את בן גוריון, האם קבעת עיתים לתורה? תשאל אותו איך ירית על יהודים שבאו באונייה ורצחת 16 יהודים באלטלנה, אתה ורבין שותפך לפשע. את זה תשאלו אותו.
ככה הוא אמר, התלמיד. אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. אם בן גוריון היה קובע עיתים לתורה, מתחיל את היום שלו באיזה שעתיים, שלוש, לימוד גמרא ומוסר כל יום, לעולם הוא לא היה מגיע למצב שייתן פקודה לרבין, תירה על היהודים, תהרוג אותם, כדי למצוא חן בעיני הבריטים עם אח שימה, שהיו פה אז. והחיים לא היה קורה. לרצוח יהודים שימצוא חן בעיני גוי. איפה נשמע כזה? יש בספר של הרב זילברשטיין מעשה מזעזע. אני עיינתי בספר הזה, נפלתי על הסיפור הזה בשבת, הרס לי את כל המצב רוח. אחד בא לרב זילברשטיין, אומר לו, יורני הרב תשובה. מה? בימי צעירותי, שהייתי חילוני, הייתי באצל או בפלמח, אחד המחתרות. ושלחו אותי בשחייה, לאחד מאוניות המעפילים שהגיעו לארץ והייתה בערך 100 מטר מהחוף. חנתיים, לא יכולים להגיע עד החוף ממש, כי זה כבר רדוד. עמדו שם נגיד 100 מטר. נתנו לי משימה ללכת לאונייה, להצמיד לה מטען חבלה בתחתית, שיתפוצץ, והמעפילים מרוב פחד יחזרו חזרה. וימסרו את המסר באירופה, לא אז טלפוני מה שיש היום, שיחזרו חזרה לאירופה, יגידו הבריטים מצמידים פצצות לאוניות שמגיעות ואף אחד לא יגיע לארץ, כי היהודים לא רצו שיבוא לפה עוד יהודים, לא היה עבודות בשבילם, לא היה מגורים, לא כלום, וזה היה מסבך אותם עם השלטון הבריטי. אמרו לנו, לנו טוב ככה, שלא יבואו, אנחנו צריכים לטפל בהם. מה לנו עכשיו אליהם? מה הם צריכים לטפל בהם? לעשות להם אוהלים, להכיל אותם, שלא יבואו. הדעקה, שמתי את המטען, זה היה אמור רק לעשות חור קטן, אף אחד לא תכנן להרוג אותם. זה התפוצץ ומתו שם כמה. רצחתי כמה יהודים, הוא אומר. חזרתי בתשובה עכשיו, מה אני אעשה? תראו איזה מעשה. רצו להפחיד אותם. מתו מסכנים עד שהיו חודשים בלב ים, בלי אור, בלי חשמל, קור כלבים, רוחות, אונייה מטלטלת. זה לא כמו אוניות של היום. מנועים, מזגן, חימום. זה היה עולם אחר היה אז. מסכנים שהגיעו לפה איזה סיוט כמו סרדיני. חטפו פצצה ומתו. עכשיו המסכן הזה הוא צריך להתמודד עם הפקודה שהוא קיבל. אז זה הנקודה רבותיי. אם הוא היה, דרך אגב, בן גוריון, כולם מגדירים אותו כרשע, קומוניסט, כופר, זה לא כך מדויק. הוא זהב לעומת הרשעים שיש שם בממשלה. זהב. קודם כל הוא נתן פטור לתלמידי ישיבה שמחזיק עד היום. פטר את הבנות משירות בצבא. דבר שלישי, אני אראה לכם רעיון של חצי שעה איתו. שואל אותו המראיין, תגיד, אתה מאמין שקיומנו פה זה מהבורא, מהאל? נתן לו נאום, אם לא הייתה לזה מגוריון, היית חושב שזה הרב בן ציון. איזה נאום, בטח שזה מהבורא, הכל מהבורא, שום דבר לא יכול להיות בלי הבורא. אומר לו, תגיד, מה עכשיו עם הערבים? וזה אומר, מה זה הערבים? אסור להיכנע להם בשום דבר, לעולם לא יהיה איתם שלום. כהנה. אומרים עליו שמאלני, היה ימני כמו כהנה. אומרים עליו כופר חילוני, דיבר כמו יותר טוב מהרבה דתיים שאני מכיר. איזו יפים שיש להם דעות כופרניות מהאוניברסיטה. מה אתם אומרים, בן גוריון שם כיפה וטלית או לא? אני הגיעה אליי תמונה לפני שעתיים. עכשיו היה לנו סמינר בירושלים בשבת, יש שם איזה אמריקאי אחד רב שעובד באיזה מכון לשואה, שכחתי בדיוק את השם שם, לא רחוק מבית וגן, לא יד ושם, מקום ששם זה משהו מיוחד מאוד הבנתי. בכל אופן הוא אומר לי, אתה ידעת שיש תמונה של בן גוריון עם כיפה שחורה ענקית וטלית? אז מה אומרים כופר, קומוניסט? איזה כופר שם היום טלית וכיפה שחורה?
יש היום דתיים לא מוכנים בשום פנים ואופן לשים כיפה גדולה. זה גדול מדי, פחד. איך אומרים כיפה באנגלית, אתם יודעים? ימקה. ימקה. מה זה ימקה? YMCA. זה שיבוש של מילה אחרת, יערה למלכה. זה נהיה ימקה במבטא האמריקאי. אבל באמת זה יערה למלכה. גודל הכיפה מעיד על גודל העירת שמיים של האדם. כי אם אדם שם משהו קטן, סימן שלא בא לי להיות דתי, אבל אין ברירה. מה אני יכול לעשות? אני לא הולך בכיפה. לכן מהתת מודע שלו הוא כל הזמן דואג שהיא לא תהיה יותר מדי גדולה בטעות. זה מראה על הפנימיות, מה אתה חושב? חיצוניות מעידה על הפנימיות שבאדם. גם הלבוש. למה יש הרבה שמסרבים להתלבש שחור לבן כמו החרדים, למרות שבהתנהגות שלהם הם חרדים לכל דבר, אבל בכוונה הם לא רוצים. למה? זה בא להם, זה בא להם מתוך התת מודע. שאלתי זה אחד שהתחיל ללכת עם קסקט, אמרתי לו, למה החלפת כובע שחור בקסקט? איזה בן אדם חשוב. אומר לי, בכוונה, אני גם כבר החלפתי את צבע החליפות שלי. הוא אומר, אני לא רוצה שייכות עם החרדים יותר. לא יודע, כנראה שפגעו בו, לא יודע מה עשו לו. הוא שומר את כל המצוות, עדיין מה שהיה שומר, שומר. אבל חוונה, עכשיו הוא לא רוצה איתכם שייכות. עניין אידיאולוגי. לפני שמסיימים, רבותיי, בואו ניתן את התשובה למה החרב לא הייתה מועילה לאלה שלא היו במילא בבית המדרש. לאלה שבחוץ לא תועיל החרב. למי תועיל? אך ורק לאלו שבבית המדרש, שכבר מעידים שהם רוצים ללמוד. מי ששם הוא לא רוצה ללמוד, כולם יודעים, יש תורה, יש ישיבות, אבל הוא לא בא ללמוד, אלא שיש להם משהו לסדר בעיר ומבקשים לצאת לשעה סידורים, ורב יש לי סידורים היום. להם תועיל החרב, כי הם מבינים בערכה של תורה, צריכים איזו דחיפה. אחד שלא מכיר, לא מבין בערכה של תורה, תשים עד מחר חרב, תזעק. אתה בא לחילוני מהקיבוץ, אומר לו, וואו, וואו, איך ישרפו אותך בגיהנום. צוחק עליך בפנים, טיפש, פרימיטיבי. אין לו בכלל הווה אמינה שאולי אתה צודק. הכל ליצנות. מה יועיל עכשיו? הנה, הפחדת אותו עם גיהנום. צוחק עליך, אני עדה לרוע. עוד יותר אוסף בדווקא. כן, הנה, בוא תראה. מדליק עוד סיגריה בשבת, שישרפו אותי כפול. צוחק. הנה, אוכל את החזיר עוד יותר. אני שערכתי לאמריקה שנת 89, עבדתי בבייגלסטור. לא יודע אם אתם יודעים מה זה, זה בייגל אמריקאי. היה שם יהודי בן 40, איך אומרים, כבודו הולך לפניו, כל היום מרביץ בייגלים וקורסונים, ויש תוצאות, כן? אז יום אחד הוא בא אליי, עכשיו הוא יודע, אני ישראלי צעיר, שנת 89, ואומנם אני לא הייתי מה שאני היום, אבל לא הייתי אוכל אוכל לא כשר. אז הוא היה מביא סנדוויץ' עם גבינה צהובה ונקניק חזיר, שם את זה אחד על השני, מחמם את זה את הבייגל ככה, זה נמס עם הנקניק, בא אליי ככה בפנים שלי, אוכל לי את זה ככה, אומר, delicious. אומר, try. הוא יודע שיעצבן אותי, נהנה. פעם, פעמיים, שלוש שתקתי לו. גם חוץ מזה, הוא כל היום היה עומד ככה, סופר מזומנים. מכירים את אלה, יש להם חבילות כאלה של מאות דולרים, עושה ככה. כל היום ככה עומד וסופר. 50 פעם סופר את הערימה. אז כשהוא בא אליי עם הסנדוויץ', אמרתי לו, תתפלל שהקדוש ברוך הוא לא יחנוק אותך עם הסנדוויץ' הזה. אחרי חודש קיבל את כיף לב מת, גיל 40. גיל 40 מת. שומעים? אני אספר לכם מעשה ובזה נסיים. אבל העניין של החרב זה עונה על ההר גם? על מה? על ההר כגיגית. תכף נראה, אני עוד לא סיימתי את זה. אולי אני אסיים את זה לכם, אספר לכם את הסיפור.
בני ישיבה זקוקים למשגיח. אחרים משגיח לא יועיל להם. מי שהחיים שלו הוא חיית פרא ברחוב, משגיח יעזור. מי שבא לישיבה להתחנך להיות בן אדם צריך משגיח. מי שחי חיים של עיר, פרא ברחוב, מה יעזור משגיח? זו התשובה לשאלתנו לאומות שמענו לקבל את התורה. מה תועיל כפיית הר כגיגית? שבע מצוות שנתתי לכם התחלתם לשמור? אם הייתם שומרים, אז שווה לדבר איתכם על כפייה, על שאר הדברים, אבל גם על זה צפצפתם. אז נמצא שהגויים אכלו אותה על השבע המצוות האלה של אלוקים. אם כן הם מקבלים את זה, היינו תקועים איתם בגן עדן ביחד. שומעים? אבל ישראל שאמרו נעשה ונשמע, כמו שאמר החכם, ובאו לקבל את התורה, אלא נסוגו מיראת האש הגדולה, כמו שאומר התוספות במסכת שבת עמוד פ"ח, להם הוצרכה כפיית ההר ולהם הועילה. בואו נסיים בסיפור. הרי הרב מכילה, לא הבנתי, הרי כתוב במפורש שכל תינוק ותינוקת, איך זה עונה על השאלה? מה, כל תינוק ותינוקת, מה? עם חזקיה, נעשת חזקיה. חזקיה, כן, אז חייבים לומר שכיוון שכמו שאמר פה אחד מהאנשים, שכיוון שהוא באמת נעץ והוא המלך ויצאה כרזה שהמלך הכריז כזה דבר בישיבות, אז האנשים גם יוצאים מהישיבות, הם לא קבורים כל היום בישיבה. התחילו ללכת לכל מקום ואמרו יש חוק חדש, מי שלא יבוא לישיבה וילמד יומת. אז אנשים לא היה להם ברירה, התחילו לבוא לישיבה. אבל באמת עיקר החרב לא היה בשבילם בכלל, היה בשביל הישיבה. אתה צודק, עדיין נשארנו בצריכים, זה לא לגמרי מתרץ. בוא, אני נזכרתי עכשיו על העניין הזה של הבייגל, של השמן הזה, אז אני נזכרתי למעשה שהיה, אני אספר לכם, תראו מעשה מדהים. אני פעם אחת, עוד לפני שהייתי עדיין בבנקאות, בביזנס, הייתי הולך להיפגש עם בעלי עסקים, אנשים, כל מיני פגישות. אז פעם אחת סידרו לי פגישה עם אחד מנשה התימני. הוא היה לו מסעדת סטקייה בניו יורק, והיה מסכן מגרש זבובים. אף אחד לא נכנס שם. יושבים שם איזה תימני אחד עם עיתון, כל היום מעשן ושותה קפה, ועוד זוג תאומים צעירים, בסביבות 22 הם היו גרים בבניין מעל המסעדה. אז הם היו יורדים, יושבים עם התימני הזה שמעשן, שלושתם יושבים ומנשה התימני, ארבעתם מהבוקר עד הערב, מופתלים, אין להם מה לעשות, איך אומרים? יושבי קרנות טיפוסים. יום אחד סידרו לי פגישה, אז אני באתי לשם, אני נכנס, רואה מסעדה, נגיד 50 כיסאות, אני אומר לו, תשמע, אולי באמת תתחיל לקבל כרטיסי אשראי, ניתן לך ככה, נעשה ככה, זה יביא לך אולי לקוחות. הוא אומר לי, תגיד, זה נראה לך שבאמת אני אקבל ביזנס חדש? עכשיו אני סוכן מחירות, ונכון? אז אני אומר לו, כן, תראה, כרטיס אשראי, משפחה רוצה לבוא, אין להם מזומן. אבל אני בלב שלי אומר, מה כבר יעזור למסעדה כזאת שלא נכנס פה אפילו זבוב? כרטיסי אשראי עכשיו. אבל מה, הוא לא עוזב אותי. לא היה לי לב למכור לו את השירות, להחתים אותו. אמרתי לו, תשמע, אני רואה אף אחד לא בא וזה. הוא אומר, לא, לא, תעשה, תעשה. טוב, עשיתי. שכחתי שאם אתה עושה עסקה ישראלי, אתה נהיה אשתו עכשיו. כל יום מתקשר אליי, תגיד, איך מחליפים נייר? אני אומר, יש מספר, מתקשרים לשירות לקוחות. לא, לא, עזוב אותי עכשיו, תסביר לי. תבוא, תבוא בדרך, בדרך הביתה, תעצור אצלי, תחליף לי נייר. קיצור, כל יום הייתי חייב לעבור ממנו. אז עכשיו שאני כבר בא אליו, הוא נותן לי קפה, יושבים, אתה רוצה איזה חומוס, משהו, יושב שם בערב. והשני תורמים האלה היו באים, הייתי מתחיל לדבר איתם דברי תורה, לאט לאט מתחיל לחזק אותם. בהתחלה, התימני הוא בכלל היה נשוי לאיזה עורך דין, הוא בכלל מתעצבן, לא סובל, אבל השני תורמים האלה מתחזקים. לאט לאט התחילו להשתכנע. יום אחד אני בא, רואה עוד שולחן של ארבעה ישראלים, הם אומרים ביד משיח, בא לו עוד שולחן, אני אומר לכם, תמיד היה ריק לגמרי. ישבו שם ארבעה ישראלים,
אחד מהם הכרתי עוד מתקופת הארץ, דעתי ליאור, מה נשמע, והיה עוד אחד דני. ישבתי איזה שעה, נתתי להם דרשה. ואמרתי להם, מה אתם עובדים? אומרים, אנחנו עובדים במכונות של פוקר, של אימורים. התפקיד שלנו, אנחנו קולקטורים, הולכים, אוספים את כל המזומן. היה להם איזה בוס ישראלי מפיונר, הוא שם מכונות של פוקר בכל מיני מעדניות, כל מיני חנויות, פיצריות. אנשים הולכים מאמרים בפוקר במכונה, זה מתוכנת ש-70% מפסידים, 30% מרוויחים, כן? והם הולכים, אוספים את כל המזומן השבועי, חמויות אדירות של כסף. איזה יום הם אוספים את הכסף? שבת. אני אומר להם, למה את לא תאספו את הכסף יום ראשון? אין, אין, ככה הביזנס מתוכנן. שבת זה היום של האיסוף. ואומרים לאסוף הכל, באים אליו הביתה, מורידים לו 60,000 דולר על השולחן. רק אנחנו, בתור צוות, יש לו עוד כאן הצוותות. בקיצור, מגלגל מיליונים כל חודש. אז אני אמרתי להם, אסור לעבוד בשבת. אתם סתם עובדים, לא יהיה לכם ברכה, בסוף תפסידו הכל. אז אלה התחילו להגיד, אז אני אומר לו, אתה יודע מה, בוא נגיד לו ארבעתנו שלא עובדים יותר בשבת. אמרתי, אל תשברו אבל. אין לו ברירה, אולי אפסיד אתכם, אתם יודעים? תגידו לו, אנחנו נאסוף ימי ראשון, מה אכפת לך, נבוא לך ראשון? טוב, אחרי כמה ימים אני בא למסעדה, אני רואה איזה אחד עומד בחוץ. אז רבותיי, לא היה פלאפונים לאף בן אדם. רק למי שהיה עשיר כקורח, היה לו פלאפון גדול כזה, עם אפור כזה, אתה יכול לשבור לבן אדם את הראש, עם אנטנה כזאת. היה לו בשני הכיסים, אחד, שתיים, שני טלפונים, ועומד מחכה ליד המסעדה. איך שהגעתי, אומר לי, אתה מזרחי? אני אומר לו, כן, בואי נה, בוא, בוא. נפס אותי פה בזה, הדביק אותי למכונית, עכשיו זה ברחוב. עוברים אנשים, זה במדרכה ליד המסעדה. הוא אומר לי, תשמע, טוב טוב אתה, עשית לי נזק גדול בביזנס. מי אתה? אומר לי את השם שלו. מה אתה שטפת להם את המוח עכשיו, הפסיקו לעבוד בשבת? מי ישלם להם משכורת, אתה? אז אני, לא שאני כזה אמיץ, אבל זה ברחוב, אמר, מה הוא כבר יעשה לי ברחוב, עוברים פה אנשים. אמרתי לו, למה מי ישלם להם משכורת, אתה? אומר אלה מי? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא משלם לאדם, צריך ומפרנס לה, אז שרב אותי לשטויות שלכם, כופר. הפסיק את הסיפורים האלה, תספר למישהו אחר. אמרתי לו, אל תהיה גיבור, אם אתה תעצבן את הקדוש ברוך הוא יסגור לך את הנחירה עם שתי דקות, טיפול מת, תיזהר. אתה חושב שזה עובד עלי השטיות האלה? אני מזיב אותך. אם אתה עוד פעם תתקרב אליהם, יהיה לך עסק איתי. תברר מי אני. ביררתי, אמרו לי, תיזהר, זה מפיונר מסוכן. אבל אני, איך הלב שלי ייתן לי להשיך לחלל שבת? אמרתי להם, אל תפחדו. תמשיכו להגיד שאתם לא רוצים. טוב, אבל זו תקופה, נשכח העניין. יום אחד אני מקבל איזה טלפון מאיזה בחורה, שלום, קוראים לי כך וכך, אמרו לי שאתה לא יכול לעזור לי עם שידוך. מה את עושה? מלצרית במסעדה. מלצרית בברוקלין, במסעדה יפנית. אומרת לי, אני אומר לה, טוב, מה אתה חפשת? מה אני יכול לשאול אותה? זה מוזר שמישהו מטלפן לשידוך כך. אני רוצה ככה, אני בת ככה, ועוד שבועיים אני גם עוזב את העבודה. אני אומר לה, למה? היא אומרת, כי הבעל הבית שלי פושט רגל, הוא השקיע פה מיליונים, ו... לא, סליחה, הוא בלבלתי את הסיפור. לפני המלצרית הייתה מסיבת חנוכה. אמרו לי, יש מסיבת חנוכה באיזה מועדון, משהו מפואר של כמה מיליונים. אתה בא לתת רשאה? אמרתי, בטח, יהיה מלא ישראלים, כן, 200-300 יוג'ה. באתי לשם, אני רואה מקום, השקיעו בו הון מול התאומים במנהטן, עליהם השלום. ככה במים, רואים את כל הנוף של מנהטן, מלא אנשים, רחבה. אני יושב עם זה שירגן את האירוע, אומר לי, בוא תכיר את הבעל הבית. מי בא? המפיונר. עכשיו גם הוא שיחק אותה שהוא לא מכיר אותי, וגם אני שיתפתי פה אולי מה. הייתי צריך עוד ללחוץ לזיפת הזה את היד גם. טוב, אמרתי ריבונו של עולם, לא מספיק שלא חנקת אותו, נתת לו עוד מיליונים. מועדון כזה, טוב, נשכח העניין. אחרי כמה חודשים קיבלתי את הטלפון מהמלצרית, אז היא אומרת לי,
עוד שבועיים אני עוזב את העבודה. למה? אין לי ברירה. הבוס שלי הפסיד את כל הכסף שלו. מה קרה? היא אומרת, היה לו מועדון, הוא השקיע שם מיליונים של דולרים, ונפלו התאומים. מהרגע שנפלו התאומים, אף אחד לא בא יותר. כולם הם תיירים, באים בשביל הנוף של התאומים. אין תאומים, והיה טרור בניו יורק, כולם היו בלחץ, לא מכניסים, זה... נפל לו כל הביזנס, הפסיד את כל הכסף. ועכשיו גם המסעדה על הפנים, גם את הכסף האחרון שנשאר לו, הוא הפסיד. אני אומר, תגיד לי, במקרה המועדון הזה קראו לו כך וכך? אומרת, כן, איך אתה יודע? קוראים לבוס שלך כך וכך? אומרת, כן. אמרתי, מה, אני אהפוך את העולם למצוא לך שידוך. כיוון כזו מסורה. מה שהשם החליט, מחק אותו. איך הוא אמר? מי משלם לה את הפרנסה? אתה? אמרת לו, הכל מהשם צחק, יאללה, עם השטויות. שם, אני אראה לך מי נותן את הפרנסה. אין, רבותיי, אין כזה דבר. בסופו של דבר, הכל חוזר אל האדם, אם לא מפה, מפה. הכל, את הכל יביא השם במשפט. יש שאלות לפני שסיימנו, כן? שלוש שאלות. כמה? שלוש? שלוש, חשובות מאוד. הראשון זה לנושא של תינוקות של אשפוז. כן. יש לי הרבה שיחות עם כל מיני אנשים. כן. אומרים, תשמע, היום כל הרוב המכריע של החילונים הם מחונכים וחונכו על ידי אבות וסבים שבעצם חינכו אותם לכפירה. הבנתי את השאלה. מה השאלה השנייה? נושא של תינוקות של אשפוז, מה דעתך בעניין? הדבר השני זה הנושא של, יש הרבה אנשים שאומרים, תדון לאחיו זכות. הבנתי, שאלה שלישית? שאלה שלישית זה שאלה אישית שקרתה לי ואני רוצה לדעת את דעתך. אוקיי. בית כנסת בקצרה. בית כנסת בארץ, שאני מתפלל שם מדי פעם, ובמוצאי שבת, כשמסתיים ערבית, נכנסים בנים ובנות ביחד לבית הכנסת, לעשות הבדלה. הרבה פעמים תוך כדי שאני ועוד אנשים מתפללים. ועושים את ההבדלה ביחד בתוך רחבת בית הכנסת. בנוסף, הבנות שרות. תראה, לא טוב עושים, אבל אם בנות במקהלה שרות, כולם ביחד, אז יש כאלה שמקלים בזה, כיוון שלא ממש שומעים קוד של אישה ספציפית, יש כאלה שמקלים. גם כשהן נכנסות רק להבדלה, זה שנכנסות באמצע התפילה זה לא טוב. אני אגיד, אבל אם התפילה נגמרה ורק מכניסים אותן ועומדות בזמן ההבדלה, זה גם בבית, יושבים בנים ובנות סביב שולחן, בהבדלה, זה קצת פחות חמור, אבל מה שיותר חמור זה שזה בזמן התפילה. אנשים שמתפללים רואים נשים, זה לא טוב. נחזור לשאלה הראשונה. תינוק שנשבע, כולם מבססים את זה על החזון איש ועל הרבי מלובביץ' וקצת על הרב משה פיינשטיין. אלה שלושה גדולי עולם שאמרו שהחילונים הם תינוקות שנשבעו. כל שאר המאות פוסקים, אף אחד לא סובר ככה. זה דעת שלושת גדולי עולם, החזון איש, הרבי מלובביץ' הרב משה פיינשטיין. אבל חכם הרב עובדיה, רב בן ציון, רב אלישיב, רב ווזנר ועוד מאות אחרים, לא כאן סוברים. עכשיו הרב הראשי, הרב יצחק יוסף, שלחו לי וידאו ממנו, אני חושב שזה היה לפני שבוע, שבועיים, הוא עשה אותו בדרשה, אמר מפורש, החילונים שלנו הם לא תינוקות שנשבעו. אני אגיד לך מה הבעיה פה. ההגדרה של תינוק שנשבע בגמרא, זה תינוק שנשבע לבין הגויים. הגויים חטפו אותו שהיה תינוק והוא גדל כגוי. הוא מעולם לא שמע מה זה יהדות, מה זה שבת, מה זה אוכל כשר. זו ההגדרה. כל השאר זה ספקולציות. למשל, עכשיו חילוני הלך לבית ספר חילוני. השפן קיבל נזלת, כן הציפור, ביאלי, כל מיני, שייקספיר. תורה לא לימדו אותו, לא יודע מה זה רמב״ם, גמרא. נכון, זה נכון. אבל האם אפשר להגיד שהוא לא ידע שיש כזה דבר שבת? הוא לא ידע שיש כזה דבר תורה, יש רבנים, אין לו במשפחה איזה בן דוד, זה שחזר בתשובה, שכנים בבניין, שומרי שבת, אין כל מקום שהוא נכנס לראות סרטים ביוטיוב, אין מאות דרשות של דרשנים בצד, יש חילוני שלא לחץ מהסקרנות כמה פעמים, שראה חיים אחרי המוות, עימות הרב נגד הכומר, שבת, זה, כל מיני דברים שקשורים לדת, אין כמעט חילוני כזה, כולם שומעים על הדת כמעט כל יום ואף אחד לא בא לבדוק וכולם אומרים טוב לי איך שאני, לא מעניין אותי הדת, לא מעניין אותי השם, לא מעניין אותי כלום. אני פשוט לי שאף אחד מהם לא תינוק שנשבע, אף אחד מהם.
זה נכון שיש הבדל עצום בין אחד שגדל בישיבה והתחנך על ידי משגיחים טובים וכו', לבין אחד שהתחנך על ידי כופרים, שונאי תורה, אין כמה, ובוודאי ובוודאי שהקדוש ברוך הוא שופט אותם אחרת לגמרי, אבל להגיד שהם פטורים מהכל, זה, לא יודע, זה לדעתי, זה בכלל לא מובן, ממש לא מובן. זה דבר אחד. עכשיו לדון לכף זכות, גם זה בלבול. אין שום חיוב לדון רשעים לכף זכות, הפוך, אסור לדון אותם לכף זכות. צריך לדעת האמת, יש לכל אדם חזקה, או חזקת כשר, או חזקת רשע. בכל תחום ותחום יש לאדם חזקה. למשל, אדם שידוע עליו שהוא שומר שבת, בא לבית כנסת, ברגל, הולך חצי שעה, מקפיד, עושה הבדלה, קידוש, רואים שהוא שומר שבת. אבל יודעים עליו שהוא גנב גדול בביזנס. אין סתירה, שומר שבת וגנב. שנגיע להלכות שבת, חייבים תמיד לדון אותו לכף זכות. אם ראית אותו נוסע במכונית בשבת, תגיד אשתו בהיריון, חס וחלילה קרה משהו. למה? כי יש לו חזקת כשר בשמירת שבת. אמרו, נעלה משהו פה בבית, הוא החשוד העיקרי. זהו הגנב. בא השוטרים, יש לך חשוד, הוא החשוד. למה הוא? כי יודעים עליו שהוא גנב גדול. אסור לדון אותו לכף זכות, חייבים לדון אותו לכף חובה. תראה, מפורש ברוכות צדיקים. אז כל הטעות הזאת שחייבים לדון כל אדם לכף זכות, זה לא נכון, זה נגד ההלכה. ההלכה היא ברורה לחלוטין. מי שיש לו בדבר הספציפי הזה חזקת כשרות, אז חייבים לדון אותו לכף זכות, גם אם בעיניים ראית אותו מעשן בשבת. אתה לא יכול לדעת, אולי מישהו יהיה מעליו, תעשן ברחוב, אם לא אני ארוג לך את הילד. אתה לא יכול לדעת, אבל אתה יודע שהוא ידוע כשומר שבת, ראית אותו מעשן או מדבר בטלפון או רואה טלוויזיה, אתה חייב לדון אותו לכף זכות. למה? אולי מישהו עומד בצד עם אקדח על הראש שלו. אתה לא יכול לדעת. אולי השתפשה עליו דעתו ליום יומיים. גם זה יכול לקרות. פתאום קרה לו איזו טראומה, הוא השתפש במשהו, הוא יחזור לשפיות. אבל אם ידוע עליו שהוא מחלל שבת, ואתה רואה אותו נוסע עכשיו בשבת לים עם הגלשנים על הגג, והילד שלך שואל אותך, אבא, אז הנה השכן, הוא נוסע בשבת, אסור לך להגיד לו, לא, הוא נוסע לבית חולים, הוא כנראה יש לו אסון. אתה צריך להגיד לו, הוא רשע מחלל שבת. חייבים. זה כתוב מפורש, תסתכל. אז כל הדבר הזה חייבים לדון כל אדם, זה לא נכון. צריך לדון אדם לפי החזקה שהוא בנה לעצמו. אם יש עליו חזקה שהוא שומר כשרות, מותר לאכול אצלו בבלי, בלי חקירה של FBI. מגילה, הרב, כן. אנחנו רואים במשפחות פה, שהאנשים הם בדרגה כזו של כמו שהרב קינה אותם. אנחנו רואים את זה גם אצלנו בדתיים, אם אתה לומד שעתיים ביום, או לומד 10 שעות, העבירות או המצוות שאתה עושה הם לפי השעות שלומד. אז אם קוראים של עולם התורה בכלל, לקרוא לו לרשע, זה חס ושלום לקרוא להורים שלנו. קודם כל, אתה צריך לדעת שיש הבדל בין רשע ורע. הרבה נבהלים מהמילה רשע כי הם חושבים שמדובר על איזה אכזר, סדיסט, רוצח. זה שני דברים שונים. רע זה אדם אכזר, אלים, מה שנקרא בארץ אדם מלוכלך. זה נקרא רע. רשע זה לא אומר שהוא בן אדם מלוכלך. יכול להיות שיש לו לב של חמאל. בן אדם טוב לב, עוזר לכולם, מתגלח בתער, נקרא רשע. לכן אין לך מה לפחד כל כך מהמילה הזאת, כי כמעט כל האנשים היום בעולם רשעים, כמעט כולם. כי כמעט אין אדם שלא עושה לפחות עבירה אחת מהתורה בשיטה. במזיד, אתה יודע שאסור, אתה משל לשון הרע. כמה ראשי ישיבות מדברים לשון הרע לפעמים, ברגע של זעם, ולפעמים זה בשיטה גם. אם נלך, אז בן אדם עושה איסורי דורה, הייתה בשיטה. לפי ההגדרה ההלכתית, הוא נכנס בקטגוריה של רשעים, כן? ו... אדם מסוים, שנגיד בשבת אמרו לו אסור לנקות העניבה אם נוזל על זה חומוס או טחינה או שמן, ועדיין הוא כל פעם שקורה לו את זה הוא הולך ומנקה, גם זה רשע. אז לכן אין לך מה להתרגש, הורים שלנו, לא הורים שלנו, רבנים שלנו, זה המציאות. אבל יש רשע גדול ויש רשע קטן, כתוב בשולחן ערוך, אין קוברים רשע גדול עם רשע קטן. למשל, אסור לקבור מחללי שבת עם רוצחים ששומרים שבת. אם בטעות קברו מחלל שבת במחלקה של רוצחים שהם שומרי שבת,
חייבים להוציא משם את המחלל שבת ולהעביר אותו למחלקה אחרת, כי זה גנאי לרוצחים שקוברים ביניהם מחלל שבת. כי מחלל שבת הרבה יותר גרוע בעיני השם מרוצח, ולכן גם יש לו עונש יותר חמור, ולכן את כל הכנסות שרק חלמתם עליהם יש רק על מחלל שבת, לא על רוצח. שומעים? זאת אומרת, אם יש מחלקה של 50 רוצחים שומרי שבת, תתפלו, יש כאלה אנשים שהרגו בשעת זעם, שעברו למישהו את הראש, או לא יודע, אפילו דקרו, אבל הם שומרי שבת, יום אחד הם מתים, קוברים אותם. ועכשיו הלכו בטעות, קברו מחלל שבת בן אדם לב זהב, אבל מחלל שבת. קברו אותו בין הרוצחים, חייבים להוציא אותו משם, כי זה ביזיון לרוצחים, שקוברים ביניהם מחלל שבת, כי כל המחלל את השבת, הרי הוא ככופר בכל התורה כולה. רוצח הוא לא כופר בשעת זעם, הוא איבד את העשתונות, אבל הוא מאמין בהשם, הוא שומר מצוות, מניח תפילין, הוא לא עובד אלילים, הוא נשק מזוזה, הוא חלל שבת נחשב ככופר בכל התורה כולה, זה לא צחוק. לכן אתה צודק מה שאתה אומר, אין עם הארץ חסיד, מי שלא לומד עושה עבירות, מי שלא לומד נופל. התחלתי לספר לכם בראשית דבריי, סיפרתי לכם על הבחור הזה שהייתי בבית ספר, הוא היה בישיבה, והוא עזב את הישיבה, ונולד לו הילד הזה מסכן עם המוח, עם הבעיה, ועד היום עובר ממנו שבעה מדורי גיהנום בבית. ומה ששכחתי רק להגיד, שבסוף הדרשה, שהייתה כמה, 3 שעות? בערך 3 שעות, הוא בא אליי עם דמעות בעיניים, אומר לי, החזרת אותי 30 שנה אחורה. כבר היה לו דמעות בעיניים, זאת אומרת, בזמן, אני הרבה מהדרשה כיוונתי אליו, על אנשים שהיו לומדים תורה ועזבו את התורה, ומה השם אומר על זה, וראיתי שבדרשה הוא מסכן, הוא אוכל את עצמו, הוא זז בכיסא ועצבנות וכו'. אבל זה המטרה של הדרשה, דרשן שלא בא לצרוב לאנשים בדרשת הלב ולזעזע אותם ולהכניס בהם יראה, הוא לא שווה גרוש. שתדעו את זה. זה מפורש החפץ חיים אמר את זה לפני 100 שנה. הוא אמר, הוא עשה אספה לדרשנים. אמר, עד היום כל הדרשנים דיברו בנושא אחד, שכר ועונש, גן עדן וגיהנום. והיום יש דרשנים חדשים, הפסיקו לדבר בנושאים האלה, ולא רק שאינם מועילים לעם ישראל, אלא מזיקים. אני קורא לכולכם לחזור לדרך אבותינו, שכר ועונש, זה כל הדרשות, אם לא, אל תיתן דרשות. אתה רוצה ללמד תורה, תלמד בישיבה, תלמד גמרא, תלמד משנה, תלמד חומש, דרשה לציבור, חייבים לזעזע על אנשים את המעיים. אם זה צניעות, אנשים שבאות לשם צריכות ללכת הביתה ולדפוק את הראש בקיר, וואו, לפי מה שהוא אמר אני עבודה. אם לא עשית את זה, אתה לא שווה גרוש, אתה הזקת. אמר לי אחד, ישבתי ליד הרב אורי זוהר בשבת חתן, כל השבת לא אמר לי מילל על שבת, אתה מגזים, אתה רואה, זה לא כזה חמור. אמרתי לו, ריבונו של עולם, הבן אדם חיתן בת, יש לו 200 אורחים בבית, יש לו זמן עכשיו לתת לך סמינר? מה, בגלל שישב לידך ולא שאל אותך איך זה שאתה לא שומר שבת, הסקת מזה שמותר לחלל שבת? תראו עד איפה זה הולך. הוא לא הוכיח אותו בזמן השמחה של הבת שלו? זה כבר למד מזה שזה לא נורא להיות מחלל שבת. הנה, רב דרשן גדול, מחזיר בתשובה ולא אמר לי מילה. אז אני אהיה לו בסדר, כי אני כל הזמן אומר לו, הייתי אומר לו, שומר שבת ברוך השם היום. אבל אז זה היה בתחילת דרכו, הוא היה מתנדנד. הבנתם עד איפה זה הולך? עכשיו שאתה לא מוכיח, הוא כבר למד מזה שמותר. אם אתה משבח אותו ואומר לו אתה צדיק, איזה סיכוי יש הוא יחזור בתשובה? הבנתם למה החפץ חיים אמר עושים נזק? כי אתה יושב מול קהל והקהל לא מקבל שום בומבה. הולכים עם חיוך, איזה דרשן, איזה בדיחות, איזה סיפורים, איזה משלים. טוב, גם את זה צריך. אבל 10-15% מהדרשה, חייבים שבן אדם ירד בכיסא, וואו, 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 עליי הוא מדבר. אני עושה את זה. לא ידעתי שזה כזה חמור, וואו, אני מחלל שבת. מה הוא אמר עכשיו? שמחלל שבת יותר גרוע ממוצח בעיני השם. לא ידעתי את זה. מיד רץ לרב אחר, תגיד, זה נכון מה שהוא אמר? מה נעשה? זה נכון, זה ככה כתוב. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? בשולחן ערוך. שלא גוברים רשע גדול עם רשע קטן, אמרתי את המקום. איזה סעיף לא זוכר, תבדוק. הבנת? ו-
וכמובן לא קוברים חילונים חלל שבת אצל חרדים, אתה יודע, בבית כברות חרדי אמיתי, הוא לא יכול לקבל קבר, אולי מסיים בבדיחה. יש איזה אחד, הלך לקנות קבר בעדה החרדית, אמרו לו, שם על הגבעה, $2,000. הוציא $2,000, שילם. חרדי. אחריו עמד חילוני עם איזה קוקו, הוא אומר, הנה $2,000, תן לי גם קבר שם על הגבעה. הוא אומר לו, $2,000,000. הוא אומר לו, מה? מה זה, איפה ואיפה? זה נתן $2,000, אני רוצה לידו, לידו, הנה $2,000. אומר לו, $2,000,000 בשבילך. אומר לו, למה? בגלל שאני לא דתי. אומר לו, הוא, זה סך הכל שכר דירה, עוד מעט יבוא משיח, יהיה תחיית המתים, מחזיר לי את האדמה, אתה פה לנצח. הבנתם? תצחקו, אבל באמת צריכים לפקוד. תודה רבה, לילה טוב, ברוך ה' לעולם.